ערב טוב לכולם. אני שמח להיות במודיעין, לא בהרצאה פעם ראשונה, בכלל בעיר הזאת פעם ראשונה בחיי, וכל שכן לדרשה. שומעים שם למעלה? או, טוב, יופי. אז כן, אני מעדיף שבכיוון שיש לי עוד הרצאה אחרי זה, ואני צריך לצאת מכאן, אני מאמין, עד 10, אז אני מעדיף שתנצלו את הזמן הזה לשאול אותי הרבה שאלות. אם יש לכם שאלות, עניינים, השקפה, אמונה, ביטחון, קושיות, פרנסה, בריאות, צבא, ציונות, מה שאתם רק חושבים, ייסורים, אז תכוונו אותי למה שצריכים פה לשמוע, כי אני רואה כל מיני... אני רואה כאן מחסידים עד חילונים, אז אני צריך לגוון ביניהם, כן? מה? כן. הבאתי לכם כאן דיסקים, חבל לבזבז עליהם דקה אלה. יש לכם פה דיסק, תורה ומדע, 4 שעות. 4 שעות. החלק הראשון של הסרט, הוא מסביר את ההבדל בין היהדות. החלק... נהיה יותר נמוך ממה שהיה קודם. בסדר. החלק הראשון של הסרט, 1:15, כן, זה עובד עכשיו, מסביר מה... ההבדל בין יהדות ל-80,000 דתות וכתות שבאו אחר כך. שמה, מי שרואה את זה, אין בכלל ספק. הנה, עכשיו קיבלתי עכשיו, אני כל שעה מקבל לפחות איזה אימייל אחד מעניין של בעל תשובה חדש. אז עכשיו לפני בערך שעתיים קיבלתי אימייל מאיזה אחד שהמשפחה שלו כולם חזרו בתשובה מההרצאות, לא פה, לא בישראל, הוא גר בחוץ לארץ. והוא אמר שהחלק המעניין באימייל שלו היה שיש איזה נוצרי שעובד אצלו בעבודה, נוצריה יותר נכון, והיא ראתה את הסרט הזה, תורה ומדע, ואחר כך היא ראתה את האימות עם הכומר, והיא הבינה שהדת שלהם זה בלוף אחד גדול, והיא מבקשת להתגייר. אז הוא כותב לי באימייל, טוב, זה לא כל כך, הוא כותב לי, זה לא כל כך פלא בעיניי, אני מתאר לעצמי שיש לך הרבה כאלה. אבל החלק שהוא פלא בעיניי, שהיא נתנה את זה לכומר שלה. תכף אני רק אזכר באיזה מדינה זאת, ואני אסתכל באימייל שלה. היא נתנה את זה לכומר שלה, ולכומר יש כנסייה נוצרית. והכומר עכשיו מלמד את כל הכנסייה איך מתפטרים מהנצרות. ימות משיח. שומעים? תכף נראה איפה זה. זה פלא פלא, אז הוא על זה מתפלא, הוא אומר, מה פתאום הכומר יראה לכולם עכשיו על הבלוף של הנצרות? לכאורה צריך להחביא את זה, איש אמת הכומר הזה, יותר מחלק מאיתנו. כמה חבר'ה פה שומעים דרשות, עניינים, שבת, מוסר, בסוף שם הגיל באוזן ומגדל קוקו. מה עם כל האמת? הנה, הכומר ראה ככה, הכומר התחיל למד את הכנסייה שלו. פלא פלאים. טוב, עד שאני אמצא את זה בין כל ההודעות, ייקח הרבה זמן. איי, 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 איי. טוב, אז אני לא חושב שכדאי להתמקד בזה. בואו להתמקד בדברים שיותר נוגעים לנו בחיי היום-יום. יש כאן מישהו שמתכנן להתנצר? אז אין כאן, אז חבל על הזמן, כן. או, זה טוב. איך לפתח את השכל? טוב מאוד. הנה, מצאתי את המכתב שלו. אומר פה ככה. זה לינק, סטרים לי. האישה הזאת מהאיטי. הייתי, הזאת שעכשיו רוצה להתגייר, והפסטור הוא גם כן מהייתי, אבל הכנסייה שלו הוא במונטריאול, בקנדה. אני הולך לשם עוד חודש,
ראיתי שם כמה פעמים. זאת אומרת, כומר בכנסייה במונטריאול, הפך את הכנסייה לבית כנסת. בשלבים. יש לי אחד כזה באוקראינה, יש לו 5,000 נזירים. הוא הנזיר הראשי. 5,000 אוקראינים רוצחים, ככה, שונאי יהודים. הוא אומר, אלה שונאי יהודים יותר מהנאצים בלי שום ספק. ככה הוא כותב. הוא אומר, אם ידעו שאני שומע לכומר, סליחה, לרב, נהייתי כומר כבר בסוף מרוב הדיבורי. הוא אומר, אם ידעו שאני מקשיב להרצאות של רב ואני כבר לא מאמין ביושקה, ישחטו אותנו פה. אז הוא שואל אותי, מה אתה ממליץ לי לעשות? להמשיך ללמד פה דברי תורה ולאט לאט להסיט אותם מהעבודה זרה, לכוון אותם דיירקטלי, ישירות לקדוש ברוך הוא, או שאני פשוט אקח את המשפחה באמצע הלילה בלי שאף אחד ידע ונעלה מפה. שלא ידעו לעולם איפה אני, כי אם ידעו איפה אני ישחטו אותי פה. אז אני כתבתי לו, אמרתי לו, תשמע, אני יודע שאנשים שהם אנשי אמת לא יכולים להיות לאורך זמן בתוך השקר. השקר הורג אותם מבפנים, המצפון מעיק. מעיק. ואלה, אתה לא תחזיק שם מעמד, זה לא משנה ההיצעה שאני נותן לך. אם לא תברח עכשיו, עוד חודש תברח. כמה זמן תוכל להיות בתוך המקום התמה הזה? ככה כתבתי לו. ומה אתם חושבים קרה? הוא נעלם, בלה אותו האדמה. לא שמעתי ממנו יותר אימיילים. אולי עלו עליו. אולי הרגו אותו, מי יודע? אי אפשר לדעת. טוב, שאל כאן הבחור שאלה טובה, אומר, איך מפתחים את השכל? יש לנו כלל בעולם שאי אפשר להתכחש אליו. חז"ל אומרים, עמי ארצות, ככל שמזקינים, כמובן נהיים זקנים, הולכים ונהיים יותר טיפשים. ותלמידי חכמים, כמו יין משובח, ככל שהולכים ומזקינים, נהיים יותר חכמים. למה? קודם כל יש להם יותר לימוד, יותר ידע. זה א', ב', יש להם גם ניסיון חיים. זה לא מספיק רק להיות אחד שיודע ספרים, זוכר כל שורה, זוכר גמרות, זוכר מקורות, יש לו שכל חריף, זה חשוב מאוד. אבל צריך גם ניסיון חיים. חוץ מזה, יש גם שני סוגי תלמידי חכמים. יש תלמידי חכמים שמעורים עם הציבור. ויש תלמידי חכמים מתבודדים. הם בחיים שלהם, בפינה שלהם. הם לא בקיאים בשום דבר שקורה מעבר לכביש. מעולם הם לא שמעו מה זה יוטיוב, מה זה וידאו, מה זה פייסבוק, מה זה בחורות הולכות חצי ערומות ברחובות. אין להם את זה במושגים שלהם. הם יודעים שהם בתוך הספרים כבר 60 שנה, בתוך הבית מדרש, עשו להם איזה מנהרה מהבית לבית מדרש, הוא בכלל עוד בדור של סבא שלו. אבל יש תלמידי חכמים שמעורים עם הציבור. זאת אומרת, כל הזמן נפגשים, אנשי עסקים, קצת בפוליטיקה, רבנים באים אליהם, חילונים באים לברכה, שאלות כל הזמן, הם גם מתפתחים עם הטכנולוגיה אותם רבנים. יש מין איזה סטיגמה בעולם החרדי שמי שמקושר לטכנולוגיה הוא משהו כזה ירד מן הדרך. זאת אומרת, מאשימים את הטכנולוגיה בעבירות שאנשים עושים. אבל באמת, אם נתבונן בזה לעומק, מי השם? הטלפון השם או האדם השם? המחשב השם או האדם השם? אם תתחיל להאשים את כל המכשירים שיש מסביבך שהם אשימים בעבירות שלך, אז ממילא אתה גם יכול להאשים את המכונית שלך, כי לפעמים לוקחת אותך למקומות שאסור. אתה יכול אסור בעצם ללכת ברחוב, כי אתה יכול גם להיכנס לחנות שאסור להיכנס לשם. ויש כל מיני שלטים ברחובות, אז גם אליהם אסור לראות. אז אין לדבר הזה סוף. החוכמה של התורה היא שאנחנו נחנך את הדור הזה של הילדים שגודלים בעולם מתונף כזה, עם כל כך הרבה זוהמה מסביב, איך מתמודדים עם העולם. לא איך מתבודדים מן העולם. כי מה קורה אחר כך? אתה מגדל את הילד שלך 18 שנה בחממה, יום אחד הוא יוצא לרחוב, הוא הולך בתל אביב, הוא מגיע, אני יודע, הוא נוחת באיזה שדה תעופה, הוא פתאום מקבל הלם. פתאום הוא רואה, הוא נכנס, הוא הולך במנהטן, רואה מיליונים של רשעים הולכים ברחוב. הוא רואה פתאום אידיאולוגיה של שקר, הוא מקבל זעזוע מוח. הוא לא יכול להתמודד עם משהו, הוא היה עד היום במקום מסוים. אבל אם אחד גדל והוא יודע העולם מלא בחילונים, מלא בעובדי עבודה זרה, בגויים, במחבלים, ברוצחים, באנסים, בחולי נפש,
באנשים שמנצלים ילדים. הילד יודע את הכל. האבא שלו לימד אותו בצורה כזאת, הרי יש לנו תורת אמת, אנחנו מהבודדים בעולם שזוכים לחיות לפי האמת. כל הזמן שהילד הזה ירגיש בר מזל, תראה איזה זכות יש לך, אתה הולך לישיבה, תראה איזה רבי יש לך, תראה איך אתה זוכה ללמוד, תראה את כל המסכנים האלה. זאת אומרת שהילד הזה יגדל בצורה כזאת שהוא יבין, אני נסיך. אני, יש לי אבא, ירא שמיים, תלמיד חכם, מקושר לתורה, אנחנו מקושרים לקדוש ברוך הוא, מסתכל על כל האנשים מסביבו כאומללים גמורים. אחד כזה ממילא אין לו שום תאווה להתחבר איתם. אני ראיתי ילדים כאלה, שבבית שלהם מצד אחד כל הזמן יש בו כל מיני טיפוסים, מצד שני אתה רואה שהילדים לא רוצים להתחבר איתם בשום דרך שהיא. הוא מרגיע, הילד מרגיש את התומעה של אותו אורח, הוא לא רוצה לבוא איתו במגע. מצד שני, אתה רואה ילדים שאמרו להם אסור, אל תדבר איתו, אל תדבר, אל תדבר, אל תדבר. מה עשו הילדים האלה? הלכו בכל מחיר להיות שם, כדי לראות מה מפסידים. זאת אומרת, יש כאן איזה עניין בחינוך, שככל שאוסרים על האדם, שמים עליו הזיקים מכל הכיוונים, היצר הרע לא מניח לו. דווקא לשם תלך. אני אתן לכם ראיה. אם עכשיו נותנים לבן אדם וילה של 60 חדרים, אומרים לו זה שלך מתנה, זכית, אבל החדר הזה אסור לך להיכנס, חדר הזה נעול, לפה אסור להיכנס, כל שאר החדרים שלך, אורחים, ילדים, הכל שלך, לחדר הזה אסור לך להיכנס, שלום, הנה המפתחות, תהיה בריא. מה קורה מהשנייה שהוא קיבל את המפתחות והבעל הנכס שנתן לו את המתנה הלך? מה קורה בראש שלו? 20 שנה יש לו רק דבר אחד בראש, איך אני נכנס לחדר הזה. וזה מה שקורה היום לחרדים בדור הזה. אין כזה דבר, היצר לא יניח לך. טבע האדם הוא סקרן, אדם הוא סקרן. ברגע שאומרים לבן אדם משהו, הוא חייב לראות מה זה. יש לו סקרנות. עכשיו סקרנות זה לפעמים מידה טובה, לפעמים מידה רעה. טלפון זה לפעמים דבר טוב, לפעמים דבר רע. מחשב זה לפעמים דבר טוב, לפעמים דבר רע. מצלמת וידאו זה לפעמים דבר טוב, לפעמים דבר רע. אוכל זה גם כן לפעמים טוב, לפעמים רע. הכל תלוי בנסיבות, מתי, איך, כמה. לא תמיד זה טוב. היום זה טוב, בעוד יומיים זה יהיה רע. תלוי בגוף. אם אתה לוקח יותר מדי ויטמין, כל הזמן ויטמין C, ויטמין C, ויטמין, הגוף מתחיל להיות מושפע לרע. צריך כל דבר בעיתו וזמנו. בשר, תאכל כל הזמן בשר, תמות גיל 50. לא תאכל בכלל בשר, גם יהיה לך הרבה בעיות בגוף, דברים שהגוף צריך, מה זה? אתם מבינים מה הנקודה? יש דברים, אני אסביר לכם איך זה עובד. העולם הזה מחולק לשלוש מחלקות. שלושה קטגוריות שונות. מה הם? יש דברים שזה אמת, אבל זה מר. יש דברים שזה מתוק, אבל זה שקר, ויש דבר אחד שזה גם אמת וזה גם מתוק. בואו רגע נעשה חשבון. יש דברים שזה מר, אבל זה אמת, כגון חיסון. יש איזו מגפה בעולם, מיליונים כבר מתו. אם עכשיו מישהו ימציא חיסון לאיבולה, איבולה כבר הרג הון של אנשים, רק מה, מחביאים את זה מהתקשורת. אובמה נתן הוראה באמריקה לא לדבר על זה יותר. זה הורס את הכלכלה, אף אחד לא ילך לקניונים, אנשים פוחדים לעלות על מטוס, זה נגיף שהורג אנשים, אנשים נדבקים בזה אלפים, אנשים נדבקים כל שבוע בעולם. בסוף זה יגיע למיליונים, אם לא ימצאו לזה פתרון, בסופו של דבר זה יכול להכחיד את העולם, הנגיף הזה. זה לא צחוק. אז מה קורה? אם עכשיו מישהו ימציא תרופה נגד זה, שאתה מקבל זריקה, אתה לא יכול לקבל את זה. חיסון. אז ממילא זה דבר חשוב מאוד, נכון? כי העולם, אם יש כל כך הרבה ניגועים במחלה, הנה, ננצל. אבל הזריקה זה דבר כואב, זה מר. זה לא כיף. זה מר, אבל זה אמת. ויש דברים שזה מתוק, אבל זה שקר. כגון? כגון? סמים. כבוד הרב. הוא בעולם משלו עכשיו. אני פעם איזה אחד תלפן לי, איזה אחד מהבעלי תשובה שלי בשבת,
טלפן לי בשבת, אתם שומעים? שבת בצהריים, אני שומע במזכירה האלקטרונית, אני שומע במזכירה האלקטרונית, אני רואה ככה ואני רואה ככה ואני רוצה להתאבד. נכנסתי לדילמה רצינית, אם אני צריך עכשיו להרים את הטלפון ולשכנע את היהודי הזה לא להתאבד, כי זה פיקוח נפש דוחה שבת, ואני מתלבט, אבל הבן אדם... הגיע הזמן של השיעור השני כבר. מה? קיצור, ראיתי אותו יום רביעי אחרי זה, הוא בכלל לא ידע שדיבר איתי בשבת. לקח איזה משהו. כל זה היה סתם. אבל מה? מזלי, ספק פיקוח נפש, דוחה שבת. מזלי. אם היה רק ודאי פיקוח נפש, עוד היה מכשיל אותי בחילול שבת, הגאון הזה. הבנתם? ביום שבת לוקח סם. הוא חי בעולם של עצמו. ראיתי את הקדוש ברוך הוא, ראיתי את המלאכים. שומעים? אז השנים, הלב שלי לא ייתן לי. לא ייתן לו הלב שלו לעזוב את זה. זאת אומרת, הוא חי באיזה מין דמיון, שהוא מחובר לקדוש ברוך הוא, והחיים שלו שהוא איזה צדיק. ובכלל הוא עובד אלילים. יש בעולם הרבה עובדי אלילים. גם בתוך היהדות יש עובדי אלילים. לא כולם יודעים את זה. יש אנשים שהם לא יודעים איפה עובר הקו בין הערצה לתלמידי חכמים וכבוד תלמידי חכמים לבין לעשות אותם אלילים ולעבוד אותם. למשל, פעם אחד אמר לי, אם החכם פלוני אלמוני יגיד לי לאכול חזיר, אני אוכל בלי להרהר. אמרתי לו, אין שוטה יותר ממך. אם אתה הגעת לכזה שפל וכזה טמטום, אז אתה סתם עובד אלילים. מה אם יגיד לך לקפוץ מהגג? גם תקפוץ, יגיד לך תתאבד, זה טוב לך? אז מה תגיד? אני חייב לשמוע לחכם? מה פתאום? מה זה השטויות האלה? חכם יגיד לך לעשות עבירה, אסור לך לשמוע לו. מה פתאום? מה אכפת לך מזה? יבוא משה רבנו, יגיד לך תדליק סיגריה בשבת, עליי. אסור לשמוע לו. יבוא אליהו הנביא, יגיד, אני מתיר לחלל שבת. אסור לשמוע לו. אם בא נביא, היום אין נביאים, אז אין נפקמינה. אם יבוא נביא, סידרת את הבעיה או לא? כן? עובד? יופי, תודה. רק תרחיק קצת את המצלמה, תודה. אז יבוא אליהו הנביא אפילו, אין שומעים לו. יש גמרות מפורשות, לא בשמיים היא. אז התחילו לעשות ניסים, עצים עפים באוויר. מה... כשאנחנו נתן תורה פעם אחת, גמרנו. טוב, בואו נדבר קצת בעניינים של, שהם יותר, שאנחנו זקוקים להם יותר בדור הזה. הדור הזה, כיוון שיש כאן נשים, יש כאן בעיה מהותית, מאוד מאוד רצינית היום בדור. הבעיה הזאת התחילה כבר לפני הרבה שנים. לפני איזה 30 שנה בערך, הרב שח אמר לאחד הרבנים, איפה שאני גר, באמריקה, אמר לו, אל תעלה לארץ. אל תבוא לבני ברק. תישאר במונסי. אומר לו, למה? הוא אומר לו, אני, הרב שחר זה היה בשנות ה-90 לחייו. תרחי קצת, אבישי, תרחי קצת, אתה לא מאופס היום. התעורר. 12 בלילה. אתם שומעים? הרב שחר אמר לו, אני לא יכול ללכת ברחוב רבי עקיבא. הרב שחר היה בשנות ה-90. מה לרב כזה, ראש ישיבה חשוב, צדיק, גאון וכולי, בגיל 90 ומשהו, אומר שהוא לא יכול ללכת ברחוב עקיבא בגלל איך שאנשים לבושות. וזה היה לפני 30 שנה, שאנשים היו לבושות בערך פי 100 יותר טוב מהיום. היום, על כל 100 חרדיות, בודדות מתלבשות 100% לפי ההלכה. בודדות. לא יודע, לא רוצה להגיד אחוזים. אבל ממש מספר קטן. מה זאת אומרת? הרבה הן לובשות חצאיות, אבל קצרות מדי. הרבה לובשות חצאיות, אבל צמודות מדי, כמו מכנסיים. יותר גרוע ממכנסיים. יותר גרוע. לפעמים החצאיות הצמודות האלה יותר גרוע מלבוש מכנס. אם המכנס קצת רחב, הוא יותר צנוע מהחצאית הצמודה הזאת. יש הרבה לובשות, נועלות, עקבים דקים כאלה, כל אחד גודל של מגדלי התאומים. איזה מין דתייה זאת הולכת עם כאלה עקבים. בואו אני אספר לכם סיפור. יש באמריקה איזה בעל תשובה אחד שהוא איש עסקים מאוד מצליח. לא יודע, מעריכים אותו באיזה 100 מיליון דולר. יש לו הרבה נדלן.
הצליח, ישראלי. ויש לו משפחה שהם כולם בעלי תשובה, ולאחרונה גם הילדים שלו מאוד התחזקו בדת, בזכות הדיסקים האלה שנתנו וזה, הם התחזקו מאוד. אפילו שהם גדלו כזה בדת, אבל אתם יודעים, זה לא אותו דבר עד שאתה פתאום מקבל את ההתעוררות שלך. בגיל 18, 19, פתאום הם התחילו להתעורר, הבנים שלו. אבל יש לו בת אחת שהיא כל הזמן הייתה צדיקה. מה זה צדיקה? מתפללים 5 בבוקר נץ, היא באה למניין. כזו בחורה. עכשיו תשמעו, אני שואל אתכם שאלה. יש כאן המון חבר'ה צעירים, ברוך השם. אני מניח שרובם רווקים. עכשיו, אם יבואו לאחד מכם ויגידו, תכתוב על חתיכת נייר איזה בחורה אתה מבקש שהשם יזווג לך. מה הייתם כותבים? אני אגיד לכם מה הייתם כותבים. דבר ראשון, היית כותב צדקת. 2, יפהפייה. 3, מידות טובות. לא, הסדר לאו דווקא, כל אחד יש לו סדרי עדיפויות שונים. אני רק אומר את כל הרשימה, כן? בלי קשר לסדר. אז אמרנו, צדקת, יפהפייה, מידות טובות, עשירה, גוף יפה, בשלנית טובה, משפחה טובה. אמרתי גוף יפה. כל אחד בעיניו יפה זה משהו אחר. לא, יש כאלה אוהבים, אוהבים אבות בשר, ויש כאלה אוהבים דקיקות בשר, זה עניין של טעם. בחולה, אז אני נתתי פחות או יותר תרשימה, נכון? צנועה, יפה, עשירה, מידות טובות, בשלנית טובה, מה עוד? מה שכחתי? גוף אמרנו גם, הכל אמרנו, חיסינו את הכל, לא? יש איזה משהו שעוד היית מבקש על הבחורה שלך לעתיד לבוא? השלמתי את הכל, נכון? אז הבת של הבחור הזה שאני מדבר עליו היא כזאת. בעלת כל המעלות, לב טוב, עדינת נפש, מאוד צנועה, מאוד יפה, מאוד עשירה, מאוד חרוצה, בשלנית טובה. מה עוד אתה יכול לבקש אצל בחורה? הלוואי על כל אחד מכם כזו בחורה, אני מאחל לכם. יום אחד אשתי מספרת לי, אתה יודע מה היה? אומר לי, אני אומר לה מה? היא אומרת, הבחורה הזאת יצאה עם בחור ישיבה לזיווג. יצאו 3 פגישות, הכל היה נראה זורם. בפגישה השלישית הוא שבר את השידוך. מה הסיבה שהוא שבר את השידוך הגאון במרכאות? אני אתן לכם ניחוש אחד. לא. איך כל אחד רוצה שאשתו תהיה יותר טובה ממנו? כל מי שפיקח רוצה שאשתו תעלה אותו מעלה מעלה, לא? אישה בונה, אישה הורסת, מה השאלה? מה הסיבה? 100 ניחושים אני אתן לכם, לא תדמיינו בחלומות הכי שחורים מה הטיפש הזה אמר. רוצה להתחתן? לא, הם יוצאים על דעת להתחתן. למה הם יוצאים לזיווג? לאכול גלידה ביחד. התשובה, היא אמרה לו שהיא לא תסכים לנעול עקבים גבוהים ודקים. על זה הוא שבר את השידוך. אוי לו מיום הדין, קורא לעצמו בחור ישיבה. על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי, על זה דיברו. יושב בישיבה 5, 7, 10, 13 שעות ביום, ערבי מהחמאס כבר עדיף עליו במידות. ערבי מהחמאס, אם הבחורה שלו פטמה תגיד לו בשידוך, אתה רק תדע אחמד, אני לא אלבש נעליים עקבים ככה דקים. מה יגיד לה? יש לך מזל, אם לא את הרגליים אני אחתוך לה. בערב הסעודית שמעתי, בדובאי, לא יודע איפה, באחד המדינות שיש שם חופים, שמו שם מוקשים בתוך החול של הים, שאם נשים ילכו לשם, פוצצו להם הרגליים. ברוך השם, החרדים פה נורמליים, לא שמים מוקשים. מצד שני, אנחנו נרדמנו בשמירה. יש הידרדרות מוסרית של הצורת לבוש היום ברחובות. אין ועדות כשרות, אין השגחות על החנויות. כל אחד מוכר מה שבא לו, וזה הורס את הרחוב. אני כבר לא מדבר על הפאות הלא צנועות, לאלה שמתירים פאה, כל אחד והרב שלו. אבל אלה שכבר מתירים פאה, מה מתירים? פאה של 5,000 דולר עד הרצפה, מה? ודאי שלא, מה? הרב שלמה זלמן אוירבך זצ"ל אמר
שלפני, הוא דיבר, הוא כבר לבד בעצמו נפטר לפחות 20 שנה, ושהוא דיבר זה היה לפני 50-60 שנה קודם, זאת אומרת אנחנו מדברים בערך לפני 70 שנה מהיום. הוא אמר שבאה אישה אחת לירושלים עם פאה, לא הייתה בירושלים אף אישה עם פאה, פתאום הגיעה אחת, ועמדו בכניסה לירושלים החרדים וסקלו אותה באבנים. אתם שומעים? רגע. ואומר רב שלמה זלמן נוירבך הצדיק, הוא אמר, אפילו עיוור היה רואה שזו פאה. חוערת, כמו צמר של כבשים. כמו ששמה ליפה על הראש. כבר עדיף כיסוי ראש, יפה כזה, זה כובע אופנתי, לא? איך עכשיו בן אדם ייקח אלים, ידביק על הראש, יחסה את השערות, מה יגידו? טוב, זה בטוח לא צנוע. שמה, מין פעם צ'וקמקת כזו, כמו של הליצנים בפורים. לפי התיאור, סקלו אותה באבנים. כבר ראו לאן זה הולך. היום אין פה צפה כמעט. נגמר, שלימו עם העניין. אבל מה הבעיה? אנשים לא יודעות דבר אחד. הגמרא בסוטה עמוד ב' אומרת דבר שהרבה לא שמים אליו לב. הגמרא אומרת, אמר איש לקיש מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. בצד אחד כתוב, מכריזים 40 יום לפני היווצרות הוולד, בת פלוני לבן פלוני, טוב, זה, הגמרא מתרץ, זה בזיווג ראשון, זה בזיווג שני, מסקנה להיום, לימינו, שאם אתה תהיה צדיק, יזווגו לך צדקת, ואם תהיה רשע, תקבל מה שמגיע לך, פחות או יותר, כמובן אין בדיוק אותו דבר, באותה ליגה בערך. פלוס מינוס. אבל השאלה, בגמרא לא כתוב צדקת לצדיק, רשעית לרשע. מה כתוב? כתוב צנועה לצדיק, פרוצה לרשע. מה יש? בנשים אין צדקת ורשעית? רק אצל גברים יש צדיק ורשע? מה עם צדקת ורשעית אצל אנשים? אין כזה דבר. אצל אישה יש רק דבר אחד בשמיים. צנועה או לא? השאלה, למה? למה באישה לא אומרים צדיקה או לא צדיקה? אומרים צנועה או לא? את צנועה, את שייכת. את לא צנועה, את בבעיה גדולה. למה? למה זה חשוב? התשובה היא, יש שתי קטגוריות של חוטאים בעם. יש חוטא ויש חוטא ומחטיא. זה בכלל לא ישווה זה לזה. לא ישווה. זה כמו רקטה של חמאס שנופלת ועושה איזה בור קטן ברצפה או פצצת אטום, מה יותר מפחיד? זה בערך ההבדל בין חוטא למחטיא אצל אישה. למה? אישה שהיא רק עושה חטאים בינה לבין השם, אכלה משהו לא 100% כשר, אני יודע מה, שכחה ברכת המזון, כל מיני דברים, איסורים דאורייתא, אבל זה בינה לבין השם, בטעות חיללה שבת, אפילו תגיד איסור כרת. טוב, כל העבירות האלה יחסית קל לתקן אותן. יום אחד הבן אדם עושה תשובה, חטאתי, אביתי, פשעתי, מתבייש על מה שעשה, מתחרט, מקבל לא לחזור אל החטא, עושה וידוי כל יום, חטאתי, אביתי, פשעתי בתפילות, מגיע יום כיפור, נמחק את העבירה. אם היה איסור כרת, אז שולחים לו איסורים מהשמיים. אם רואים שהוא בעל תשובה אמיתית, מתחשבים, במקום לשלוח לו איסורים, מתחשבים בזה שהוא קם מוקדם בבוקר לתפילה, והוא מתמיד בתורה, והוא מתכנן כל מיני דברים, איך להיות יותר צדיק ומשקיע, אז הקדוש ברוך הוא אומר בבית דין של מעלה, מסנגר עליו, אומר, מה הטעם לשלוח לו מחלות, איסורים, צרות, מכונית? הרי יש לנו כלל, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. אז מה הטעם לשלוח לו איסורים? הוא כבר מביא על עצמו איסורים בזה שהוא עמל. אז אין טעם. אז ממילא מקזזים לו ממה שהוא במילא מייסר את עצמו בעבודת השם, על כל האיסורי קרת שעשה בחייו. אבל אחד שחי מפונק, ידל קצת זקן, קנה עניבה יפה, זקן זה בחינם, כיפה זה ב5 שקלים, עד מחר זה כבר יהיה 6 שקלים, אינפלציה, היוקר יאמיר, אבל לא משנה, ב2 דולר אתה נהיה דתי היום. לפעמים אתה משקיע איזה 100 דולר על הסומבררו גם. נו, אז עכשיו קיבלת חותם שני. כן, 2 חותמות. בסדר, נו. מה זה אומר, שנהיית צדיק?
בגלל שגידלת זקן? מה, בגלל שאתה הולך למיק ונהיית צדיק? בגלל שהתחלת קצת להניח תפילין או לשמור, אז נהיית צדיק? ברוך השם, פתחת פתח. התחלת לעשות קצת צעדים קדימה. מה אתה כבר קופץ על האברסט? יש לך עוד הרבה הרבה עבודה עד שאתה תגיע למדרגת צדיק. מה אתה חושב, זה צחוק? כל אחד חושב, נסע לאיזה נסיעה לחוץ לארץ, עמד איזה קבר של צדיק, היה לו איזה שעה של התעוררות, צעק, אני יודע כמה צעקות שמה, הוא באורות. הוא כבר חושב שהוא הסגן של הרמב״ם בשמיים. לא עובד ככה, אדם לעמל יולד, תשובה אמיתית לוקחת המון המון שנים, זה עבודה יסודית, זה שחיקת חצץ. איך אמר החזון איש, לא היה לו כוח לקום מהספסל למיטה, ככה, שני צעדים. לא יכול לקום מרוב עמל הלימוד. אין לו, הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל אמר, אני לא מבין איך יש סדר שלישי בישיבות. יש סדר ראשון עד הצהריים, סדר שני מהצהריים עד הערב, אחר כך יש ארוחת ערב וערבית, ויש סדר שלישי, נגיד משמונה עד עשר. אז אמר הרב בן ציון זצ"ל, שהיה עמל בתורה, לא יודע אם היה לו שני בכלל, אמר, אני לא מבין איך יש סדר שלישי. למה? בסוף סדר שני הוא לא יכול היה לקום מהכיסא. לא יכול לקום מהכיסא מרוב שהמוח שלו היה שקוע בלימוד. אז מה אנחנו רואים מפה? שהיום הרבה מהדברים הם שטחיים, חיצוניים. הרבה מהדברים הם חיצוניים. זאת אומרת, אתה רואה מכלפי חוץ, עושים כל מיני דברים, מסתכלים על דברים חיצוניים, שמים דגש על דברים חיצוניים, אבל הפנימיות נשארת רקובה לחלוטין. יש הרבה, לפעמים אתה רואה בן אדם מתחזה כמה שנים ופתאום חוזר להיות חילוני. איך ייתכן כזה דבר? הרי כתוב, תאמו וראו כי טוב השם. אחרי שאתה טועה מהקדוש ברוך הוא, מהתורה, מהאמת, אז אתה רואה שזה טוב. מי רוצה לעזוב טוב? אם טעמת וזה טוב, ערב לחיקך. אז מה אתה עכשיו עוזב את זה וחוזר לחיי השקר? אז מה תגיד? טוב, יש לו תאוות, התאוות הכריעו אותו. נכון, זה ברוב המקרים הסיבה. תאוות. אבל הנקודה היא שהכוח של התורה היה צריך להיות מספיק כדי להמיס את התאוות. בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין, התורה ממיסה אותו, זה כמו אנטיביוטיקה רוחנית. אז ממילא, אם אתה רואה שהבן אדם חזר לסורו, סימן שבעצם אף פעם הוא לא חזר בתשובה. הכל היה שטחי וחיצוני. אם הייתה לו הכוונה, אם הוא היה בונה את עצמו שלב אחרי שלב כמו שצריך, באמת, בתקופה של שנה כבר לא היה שום סיכוי שאפשר בכלל יהיה לעניין אותו או לחזור לימים איך שהוא היה פעם. אבל מי שבאמת בסוף חוזר להיות מה שהוא היה, זה ראיה שהוא אף פעם לא השתנה. הכל היה בלוף, הכל היה חיצוני. בתוך תוכו הוא אף פעם לא היה מאמין, ואף פעם לא היה לו ביטחון בהשם, והכל הייתה התלהבות של רגע, והיה עליו כל מיני לחצים ואינטרסים מסוימים, אבל הוא באמת לא עבד כדי לשנות את עצמו מבפנים. כי מי שמנקה את הסרטן הרוחני שיש לו בתוך הגוף, בצורה יסודית, אמר, ממילא, אין לזה עליו השפעה יותר. אבל מי שמשאיר את הסרטן הרוחני ועכשיו מתעסק בקוסמטיקה, בן אדם יש לו סרטן, גודל לו בתוך הגוף, הולך עושה ניתוח אף? אתם מכירים טיפש כזה או לא? משה, מה אתה עושה? אף פעם לא אהבתי את האף שלי, כבוד הרב. אני חייב לתקן אותו. אומר, אבל אני שמעתי שאתה נאבק על חייך עכשיו. מי רק בכלל אמר שתחיה עוד חודשיים? טוב, כבוד הרב, נו מה, לפחות בקבר אני אהיה יפה. שמעתם מישהו מדבר ככה? בן אדם שהודיעו לו שיש לו את המחלה, לא עלינו, אכפת לו כרגע איך הוא נראה עכשיו? זה הדבר האחרון עכשיו, זה לא בראש מעייניו. מה הנקודה? הנקודה היא שהתחלתי להסביר פה לאנשים, יש חוטא ויש חוטא ומחטי. גם אצל גברים יש חוטא ומחטי. למשל די-ג'יי, די-ג'יי בדיסקוטק. אין לך מחטי הרבים יותר גרוע ממנו. באים בחורים, בחורות, רוקדים, נוגעים אחד בשני, עושים עבירות, סמים, חילולי שבת. הכל על הראש של הדי-ג'יי הזה. כל אלה שהשתתפו במסיבה, כל העבירות שיצאו מאותו לילה עליו, הוא צריך לשלם על כל אחד לחוד, לא רק על עצמו. הוא גם חילל שבת, אז על החילול שבת שלו צריך לשלם. הוא גם כן, נגיד, ישן סמים, אז על זה גם כן מענישים אותו. יענישו אותו על כל מה שהוא עשה, אבל עכשיו מענישים אותו על עוד 400 איש. זאת אומרת, כל לילה שלו זה בערך כפול כך וכך אנשים.
ממילא מה שהוא עושה בלילה אחד עבירות, אדם אחר לא עושה בשנה. וחוץ מזה כתוב, משלם לאדם כפרי מעלה עליו. מה שיצא פירות מהעבירות שלך. הכתת בן אדם, והבן אדם הזה התחיל להילחם בדת, ולכתוב דברים נגד הדת באינטרנט, וגורם לאנשים לעזוב את האמת. זה שאתה הכתת אותו היום, אתה בכלל לא רואה את ההשלכות של זה. יום אחד אתה מגיע לשמיים, אומרים לך, רצחת 1,000 איש. אני רצחתי 1,000 איש? אני מודה שנהייתי חילוני. אבל מה פתאום רצחתי 1,000 איש? מעולם לא הרגתי יתוש. אומרים לו, בוא תראה. אתה רואה את האיציק הזה? תראה את הקעקועים שיש לו. תראה את הקוקו שלו. תראה את העגילים פה. תראה איך הג'ין שלו בחוץ, כל הישבן שלו בחוץ, כמו איזה קוף. בוא תראה אותו לפני 3 שנים. מראים אותו עכשיו, מקבעת שחורה, ג'קט, תפילה, לומד, סדר, גמרה, כותב במחברת. אומרים לו, בוא תראה מה הוא היה, בוא תראה מה הוא נהיה. אומר, אני לא מכיר אותו בכלל. אני אמרה, לא ראיתי אותו. זה טעות, הקדוש ברוך הוא מכילה, אני יודע שאתה אף פעם לא טועה, אבל נראה לי שמשהו כאן לא, אתם טעיתם בשם. איך אמר איוב לקדוש ברוך הוא? אולי כבודו טעה בין אויב לאיוב. זה אותם אותיות. למה? איוב היה צדיק גדול. פתאום הקדוש ברוך הוא מתחיל להנחית עליו מימין, משמאל, מלמעלה, מלמטה, בלי הפסקה. מתים לו הילדים, כל הכסף, מחלות, בעיות. אז אמר לקדוש ברוך הוא, מכילה, אולי אתה טעית בין איוב לאויב? משהו השתבש במחשב שם. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני טעיתי בין אויב לאיוב. אם יורד גשם, אם טיפה אחת באוויר תיגע בטיפה השנייה בזמן שהן נופלות מן השמיים אל הארץ, כל העולם יחרב. ואני מאז ומעולם דואג שאף טיפה לא תיגע בשנייה. ואתה אומר לי, טעיתי בין איוב לאויב? אחר כך הוא אמר לו, כל שערה בראש יש לה מעיין שממנה היא יונקת. כל שערה יש לה באר, השערות הן בתוך חורים, בתוך הקרקפת. והקרקפת היא כל הזמן שומנית. והשומן הזה, אם מחופפים את הראש, אז ממילא השומן הזה נכנס בשערה, והרבה לא יודעים ששערה זה בעצם צינור. כיוון שהשערה היא מאוד מאוד דקה, אז הרבה לא יודעים שהשערה היא צינור. והשומן הזה נכנס בתוך החלל של השערה, ומתחיל להתקדם ולהתקדם ולהתקדם. עכשיו שימו לב, אצל אנשים שיש להם שער ארוך, או חלק מהגברים שהחליטו להיות נשים, אז יש להם שיער ארוך, אז ממילא חצי מהשיער בריא, והחצי השני ככה מתפצל ושרוף. שמתם לב? למה זה? כי מרוב שהשערה ארוכה, האנרגיה, האוכל של השערה, הוא לא מגיע עד הסוף. הוא רק מגיע עד איזו נקודה מסוימת. לכן כל הזמן צריך לחתוך את השערות, כדי שיהיה לשערה הזאת בריאות. אז הקדוש ברוך הוא אמר לאיוב, אם שני שערות ינקו מאותו מעיין, האדם מיד יהיה עיוור. זה דברים סגולים. ואתה שואל אותי אם אני התבלבלתי בין אויב לאיוב? ומילא, מה זה מחתי הרבים? היא הולכת ברחוב שעתיים ביום. טיפת חלב, קופת חולים, אספת הורים, קניות, סופרמרקט, חתונה. ברגע שהיא באה בלבוש פרובוקטי, כמו שהרבה נשים שקוראות לעצמם דתיות לובשות היום, משקיעה שעתיים מול המראה לפני שהיא יוצאת להחתיא את הגברים ברחוב, לצערנו הרב. מימי לכל גבר שהסתכל עליה וחשב, איזה יפה, איזה גוף, איזה זה, איזה זה, כל המחשבות האלה זה איסורים דאורייתא, כמו שהרמב״ם כותב, יש שוטים שחושבים, מה אני כבר עשיתי, אני לא נוגע, לא עושה עבירות, מה, אני יודע את הגבול, מה, זה יסורי קראת, נידע, מה? לא, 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 אני רק, איך אומרים? שוטף את העיניים, כבוד הרב. ישטפו לך טוב טוב את העיניים, חביבי, מה אתה חושב שזה צחוק? זה יסורים דאורייתא, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שאתם זונים אחריהם, מה זה, צחוק? העין רואה, הלב חומד, ומכאן הדרך לאיבדון עולם קצר מאוד. נמצא שאיבדת את הנצח שלך בשנייה שהסתכלת. הגמרא אומרת, היה אחד מתיה בן חרש, שמעתם עליו? מתיה בן חרש, זה השם שלו. הסתכל, פתאום רואה איזו אישה יפהפייה, ניסה לברוח בכל הכיוונים, השטן לא עוזב אותו. לקח סכין, חימם אותה,
שרף את העיניים, אמר, עדיף שאני אהיה עיוור כל החיים ולא אראה נשים לא צנועות. והאנשים בדור של מתיה בן חרש, אם הייתה אותה אישה שהוא ראה אותה ברחוב, היא היום היו קוראים לה רבצן גדולת הדור. אני מבטיח לכם, בלי שאני אדע מי זאת. שומעים מה אני אומר או לא? מה כבר לא היה צנוע באישה לפני 2000 שנה? הרי כל התמונות שרואים מלפני 100 שנה בשחור לבן, כל הסמלות שלהם זה כמו אוהל. אני יש לי סרטון, נשות השומר הצעיר שהיו כופרות בהשם, קומוניסטיות, שנת 1933, לפני 80 שנה, רוקדות עם גברים, גבר, אישה, גבר, אישה, מעגל, רוקדים הורה, לצלילי מוזיקה רוסית קומוניסטית. שומעים? רוקדים גברים ונשים, מה יכול יותר מזה? ותראו איך אנשים לבושות, אנשים שהיום קוראות לעצמם דתיות, אם יראו את הסרטון הזה, יגידו, וואו, וואו, וואו. כדאי לי מאוד להתעורר. אם הרשעית הזאת, הכופרת, לבושה כזו, סמלה רחבה, עד למטה השרבולים, הכל מלא, עד לכאן הגולף, מכסה את הכל, אין פתחים, לשום דבר לא צמוד. אז ממילא הידרדרנו מאוד. עכשיו, נכון שלפעמים אישה היא לא מבינה מה עובר לגבר בראש. יש איזה אחת, במשרד איפה שהיא עובדת, יש אחד שחזר בתשובה. אז הוא מנסה לעבוד על עצמו, מנסה לעבוד על עצמו. אז עכשיו הוא בא, יושבת מולו בלבוש פרובוקטי, במיוחד פה בקיץ. אז הוא ביקש ממנה, נגיד, קראו לה שרה, שרה, תעשי טובה, אולי תדבשי ג'קט, אולי תבואי קצת בלבוש יותר צנוע. מה? כפייה דתית? אתה תגיד לי במקום העבודה שלי איך להתלבש? חצוף? תהיה דתי, איך הם אומרים? חיה ותן לחיות. כך היא אמרה לו, איש באמונתו יחיה. היא חולקת על הנביא חבקוק. הנביא כתב, צדיק באמונתו יחיה. הם אומרים, איש באמונתו יחיה. אין הבדל גדול. רק הבדל קטן שהוא לגמרי הפוך. איש או צדיק, זה שני דברים שונים. בקיצור, הוא כבר מסכן, יש לו משכורת טובה. מה הוא יעשה עכשיו? זה שיקול. אני צריך לפתוח בהשם ולהתפטר, כיוון שאני לא יכול לראות אישה לא צנועה מול העיניים כל היום. או שפיקוח נפש, עכשיו עד שאני נמצא עבודה, אני משלם לישיבות, ילדים, מה אני אעשה? הוא בא לרב, עשה לך רב. הוא בא אל הרב, אומר לו, הרב, אל תדאג, אני יש לי בשבילך עצה טובה. מחר שאתה נוסע לעבודה, תיקח את החליפה הכי מצ'וקמקת שלך, הזאת שבקושי כבר אתה סוגר את הכפתור, שמימי הזה, מהימים של הבר מצווה, תלבש אותה, ותלך לתחנת דלק, בזמן שאתה שם דלק באוטו, תשפוך על החליפה ככה דלק טוב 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 על הג'קט, על המכנסיים, מיד יהיה לך ריח נוראי, ותכנס למשרד. איך שתיכנס, היא תריח את זה, תגיד, מה קרה, משה? מה זה? תגיד לה, זה הבושם החדש שלי. מהיום והלאה, אני החלטתי להתבשם. מיד התכנס לפחד, מה, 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 מה פתאום? אתה לא יכול לעשות כזה דבר, מה? אי אפשר פה לנשום. תענה לה, איש באמונתו יחיה. חיה ותן לחיות. את תחיה איך שבא לך, ואני חיה איך שבא לי. אז לא תגידי לי איזה בושם לשים. שימי צמר גפן באף. היא קלטה עניין, אומרת, אוקיי, משה, הפסקת אש. אני אבוא כרבנית, ואתה תהיה בן אדם. אז מספיק עם הדלק. וככה הוא ניצל. ראיתם למה לפעמים עצה של רב מצילה חיים? בזכות העצה שנתן לו, עכשיו יש לו עבודה, היא באה צנוע, כולם הרוויחו מהעניין. היא עוד חושבת שהיא עושה לו טובה. היא עוד לא מבינה איזה טובה הוא עשה לה, זה שהוא מציל אותה מאות מיליון עבירות כל חודש. כי כל אחד שנכנס למשרד שם, והוא עומד עליה, על מה הוא מסתכל? על הניירות? על מה הוא מסתכל? אין אפוטרופוס לעריות, אין, אביי, מחיי מתים. ראה בחור ובחורה יוצאים לדרך, עקב אחריהם. אחרי שהוא ראה שהם לא עשו עבירה, הוא התחיל לפקוט, אומרים לו, מה אתה בוכה, כבוד הרב? הוא אומר, אני לא הייתי עומד בניסיון. בחורה צעירה, גדול הדור, לא רב בימינו, גדול הדור של אז, שבעצם מי שמבין מי זה היה אביי או רבא או כל אחד מהתנאים והמוראים, אם תיקח 100 גדולי דור היום ביחד, לא ישבו אליו.
בגדלות ובקדושה ובאור החיים. זה בכלל אין על מה, אי אפשר להבין מי אלה היו התנאים והאמוראים. מחיים, אתה יודע מה זה מחיים מתים? זה לא סתם. אחד שלא היה מחיים מתים לא כותבים את השם שלו בתלמוד. זה המדרגת מינימום שיודע לקחת נשמה, להחזיר אותה לגוף. יודע סוד, קבלה מעשית, כל הדברים האלה שהיום לאט לאט נשכחים מן העולם. אז ממילא הוא אומר, אם אני הייתי נותן טרמפ לבחורה הזאת, לא הייתי עומד בניסיון. והבחורה הזאת, איך הייתה לבושה? כמו איך שמתלבשים היום? הייתה 100% לבושה. יש שאלה, אם מותר לאישה לחפור בור במבוי, איפה שחיים בשכונה, יש להם גמלים, סוסים, חמורים, האם מותר לחפור עכשיו בור כדי לעשות כביסה שם? הרי כל דבר שאתה עושה בחצר המשותפת, אתה צריך רשות מכל שאר השכנים שגרים שם, כן? ממילא, יש שאלה אם יהודיה עכשיו רוצה לעשות חור ברצפה, שומעים? אם היא צריכה לבקש רשות מהשכנים, תשובה לא צריכה. עושה בור ועושה שם כביסה, באמצע החצר. למה היא לא צריכה לבקש רשות? התשובה היה עלה על הדעת שבת ישראל תלך לעשות כביסה באגם? מה הבעיה? תלך לאגם, תתכופף, הרי היא לבושה כמו הועל. אז היא תתכופף בצניעות, האוהל יחסה עד הרצפה. אז מה אתה רואה? אתה רואה כמו עכשיו איזה, אני יודע מה, איזה סמיכה ככה. אז מה אתה רואה? לא, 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 אנשים עוברים שם סוסים, זה רשות הרבים, היא עכשיו עושה כביסה, יעבור איזה מוסטפה, יסתכל על בת ישראל, אפילו 100% בצניעות, אבל מתכופפת, עושה כביסה בנהר, יעלה על הדעת שבת ישראל תעשה כזה דבר? אני רק חושב, מעניין אם היו מקימים את חז"ל לעשר דקות להסתובב פה ברחוב בתל אביב. מה היה קורה? אני לדעתי, הם היו מתחילים לצרוח בבחיות, מושכים ככה את השערות, שמים אפר על הראש, ובוכים עד שמתים מחדש, מהבכי, כמו רבי אלעזר בן דורדיה, שהיה פרוץ והולך ממקום למקום, עד שהפרוצה אמרה לו, איזה חלאה אתה. תראה מה זה, כמו בהמה, רץ אחרי נשים, אין לך שום שליטה בעצמך. הוא פתאום קיבל מוסר, אומר, אני ממי מקבל מוסר? מפרוצה. הלך, ישב בין הערים, התחיל לבכות. בכה, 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 עד שיצא נשמתו. הגמרא אומרת, יצא בת קול רבי אלעזר בן דורדיה מזומן חיי העולם הבא. מה הולך פה? אז התשובה היא, קודם כל אני אשאל לכם שאלה, אתם פעם ראיתם בן אדם שמת מתוך בכי? בן אדם בוכה, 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 מתעלף בסוף, נחנק. או נרדם, לא יודע מה, כבר אין לו כוח לבכות. נרדם, הוא מתעייף, הוא לא יכול לבכות לנצח. אחרי זה הוא מתעורר, נזכר בטרגדיה שלו, בוכה עוד קצת, עד שנרדם שוב. בוכה עוד קצת, אחרי שבוע הוא מתחיל לחייך. הוא בכה משברון לב כל כך, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה, עד כדי כך הוא עשה תשובה והתחרט. אהה. עד? לא. טוב, לא עובד. כן, עכשיו יותר טוב. טוב, אולי תגביה קצת הווליום. זה לא קנדה פה, דורון. הוא לקח אותי פעם למפלי הניאגרה. זכיתי לראות את המפלים בטורונטו, מהצד של קנדה. זה מזכיר לי שיש אחד עשיר במונסי, גליק קוראים לו. והוא יש לו מטוס פרטי, גר לא רחוק ממני. והוא לוקח תמיד את הרב שטיינמן מדי פעם במטוס הפרטי שלו, ממקום למקום. פעם אחת הם היו נוסעים מטורונטו לניו יורק ועברו מעל המפלי הניאגרה, אז גליק אמר לטייס שלו, תרד מאוד מאוד נמוך עם המטוס, שהרב שטיינמן יראה את המפלים, שיראה את נפלאות הבריאה. אז הטייס ירד, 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 איך אומרים, אתה לא צריך עכשיו לרדת מהטבע, אתה רואה הכל מקרוב. אתה ממש מעל המפלים, זה מסה אדירה, מיליונים של ליטרים בשנייה.
אז אמר לרב שטיינמן, הוא היה בצד השני. אמר לו, כבוד הרב, יבוא לצד הזה, יראה את איזה עוצמה של מים, נפלאות הבריאה, אין כזה דבר בעולם. אז הרב שטיינמן קם, עשה שני צעדים, עצר, התחיל ככה לחשוב כמה שניות, הסתובב, והלך ישב חזרה במקום. אמר לו, מה קרה, כבוד הרב, מה קרה? הוא אומר, אני קמתי, חשבתי עכשיו, למה אני באמת הולך לראות את המים? בגלל שאני באמת מכוון להתפעל מהבריאה של הקדוש ברוך הוא, או מתוך סקרנות? אם זה להתפעל מהשם, מצווה. אם זה סקרנות, עבירה. איך אומרים? הסקרנות הרגה את החתול. סקרנות זה יצר הרע. מה אתה מחטט שם? מה זה עניינך? מי שמחטט בדואר של חברו, זה עבירה. אסור לך להסתכל בדואר של אחר. אז ממילא, אני הגעתי למסקנה שזה סתם סקרנות. ממילא, סקרנות זה לא מצווה. חזר ישב, תראו מה זה כוח להילחם. מי יכול היה לעמוד בניסיון הזה? פעם בחיים שלך, אתה כבר בן 100, פעם בחיים שלך יש לך הזדמנות לראות את המקום, אחד המקומות הכי מדהימים בעולם. אתה רואה את זה, אתה מבין מה זה עוצמתו של הקדוש ברוך הוא. ואתה שני צעדים מהחלון, והוא הולך ויושב. תראו מה זה נקרא באנגלית disciplined. disciplined, איך המילה המתאימה בעברית? משמעת, או יפה, משמעת עצמית במדרגות גבוהות מאוד. פעם אחת הוא ראה את העוזר שלו, שעה מסדר את המזוודה. מכניס, לא נסגר, מוציא, מזיז, מעביר את זה לתיק, מכניס משהו לשם, מחשב משקלים. אז הוא מסתכל עליו, אומר לו, אתה יודע, אני למדתי ממך עכשיו מוסר גדול לחיים. מה המוסר? איך אדם צריך להכין את המזוודה שלו לעולם הבא? כמה צריך לחשוב כל דבר במקומו? זה הרי כתוב שאדם בא לבית המקדש. בעלותך לראות את השם אלוקיך בהר הבחירה, לא ייראה פניי ריקם. אל תבוא בידיים ריקות קמצן. תביא משהו. זה הפשט. מה הסוד? מי יעלה בהר השם? כשאתה מגיע לעולם האמת, תדאג שאתה לא בא בידיים ריקות. אתה בא עם הרבה תורה ומעשים טובים וחסד. הבאת איתך צדה לדרך. אם לא, על מה ישלמו לך שם? אז רק נסכם את הסוגיה הזו של מחטיא הרבים. כתוב, מחטיא הרבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אפילו רוצה לחזור בתשובה, איך הוא יבוא וימצא את כל האנשים שהוא החטיא כדי לבקש מהם מחילה? הרי אם פגעת באדם או גרמת לו נזק פיזי, נזק רוחני, נזק כלשהו, אתה חייב לבקש ממנו מחילה. אם אתה לא מבקש ממנו מחילה, התשובה היא לא מושלמת. 1,000 שנה תתפלל לקדוש ברוך הוא שיסלח לך על 10 שקלים שגנבת מאיציק, חבר שלך. לא נמחל לך. 1,000 שנה בבחיות ובתעניות, כמו רבי אלעזר בן דורדיה, השם, תמחוק את 10 שקלים האלה. זה נגד החוק. באת לאיציק, איציק, מחילה. אתה מוכל לי על 10 שקלים? אין לי כרגע לתת לך. אתה מוכל לי? איזה שאלה, מחול. תגיד מחול, מחלתי. נמחק לך ברגע. יוצא פה מצב כזה שלכאורה הוא אבסורדי. זה האיציק הזה, נהיה לו כרגע עכשיו כוח יותר מהשם כביכול. השם לא יכול למחוק לך על החוב. לא יכול. אין, זה נגד החוקים. השטן צועק. איך הם צועקים בבית משפט? Objection, your honor. התנגד. השטן אומר, מה הולך פה? מה זה פה מוחק לאנשים חובות כספיים? אין כזה, זה נגד החוק. הרי אתה בעצמך קבעת החוק, בן אדם שחייב כספים, גנב, לא יכול להיכנס בגן עדן. חייב לחזור בגלגול ולהחזיר את כל הכספים. אז מה עכשיו שינית את החוק? מה הולך פה? אבל זה שחייבים לו את הכסף, אומר מחול, בשמיים מוחקים לך את זה מהתיק. מילה אחת. $1,000,000 אתה חייב לו. אמר לך, מוכן לך על הכסף. נפטרת מעונשים כבדים ביותר.
אני אגיד לכם משהו, דבר מבהיל. יש היום הרבה אנשים, לא יודע איך זה בישראל, אבל באמריקה, לצערנו הרב, זה בית ספר לגנבים. מה הפירוש? אתה נוסע, אתה מדליק חדשות, ככה הם אומרים. Hurry up! הזדרז! בקרוב ישנו את חוקי הפשיטת רגל. לא תוכל יותר לפשוט רגל בקלות. כרגע כל מה שאתה צריך זה למלא תפסים, שלם לעורך דין כמה מאות או אלף דולר, לא יודע. והעורך דין מנקה אותך מכל מה שאתה חייב, ואף אחד אסור לו לטלפן להטריד אותך גם. לא כמו בישראל, באים שוברים לך את השיניים ולוקחים את המכונת כביסה. שם בן אדם חייב לך מיליונים, הפיל אותך לקרשים, הלך עשה פשיטת רגל, אם אתה מתקרב אליו, הוא מתקשר למשטרה, עוצרים אותך. עכשיו אתה צריך שם אלפי דולרים להשתחרר בערבות אדם משפט. עוד אתה תיכנס לכלא, שומעים? הרצחת וגם ירשת חוקי סדום. אז הם כל הזמן מודיעים ברדיו, עוד מעט החוקים השתנו סתם, כבר 15 שנה מודיעים את זה. וכל הנוכלים מה עושים? לוקחים סחורות, לוקחים, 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 החוף גדל, לא משלמים, יום אחד הוא כבר קנה לעצמו מכוניות וכרטיסי טיסה, ואוכל במסעדות פאר, ולובש בגדים יוקרתיים, ויש לו איזה 20 שעונים בכספת, אבל מה? כסף להחזיר את כל החובות אין לו. מה עושה? פשיטת רגל. עכשיו, פשיטת רגל, אתה לא יכול לעשות לו כלום, זה החוק האמריקאי המטופש. אבל מה עם הקדוש ברוך הוא? אפילו אם אתה גוי, גוי, אחד משבע מצוות בני נוח, זה לא תגזול, לא לגנוב. ולא רק זה, גוי שגונב עונשו בשמיים יותר גדול משל יהודי. אין לגויים הרבה מצוות או עבירות מבחינת חיוב. שבע מצוות בני נוח, אבל העונשים האלה הם כבדים מאוד. אז גוי שגונב חייב מיתה. יהודי שגונב לא חייב מוות. הוא צריך לשלם כפל. והיום בזמננו אין סנהדרין, אין כנסות. אז אפילו כפל אתה לא משלם, אתה רק צריך להחזיר את מה שגנבת. זהו. אבל גוי חייב מיתה, גוי שגנב. עכשיו השאלה היא כזאת, מה עושה יהודי עכשיו שהוא חייב כסף לספקים? נגיד יום אחד הוא חוזר בתשובה. פתאום הבין שהוא גנב גדול. חייב לזה 100,000, חייב לזה 200,000, חייב לזה 500,000. חלק יהודים הוא חייב, חלק לגויים, חייב לבית הכנסת, חייב לכל העולם. מה יעשה עכשיו אחד כזה? מה יועיל לו עכשיו? נו, שומר שבת, אוכל כשר, בא לשיעורים, הכל טוב יפה, הוא עושה הרבה מצוות. מה עם החובות? אז אני אמרתי באחד הדרשות, ואנשים לקחו את זה חזק לתשומת ליבם, אמרתי, אל תהיו מטומטמים, אל תעזבו את העולם הזה עם החובות האלה. זה שהבן אדם מתייאש מכם והוא כבר לא מטלפן, אתה בשמיים חייב לו את הכסף. אתה נפטר, יגלגלו אותך להיות כאן עבד עלוב. 40 שנה תעבוד באיזה מוסך, כל היום תזיע, כל היום יתעללו בך, כל היום יזרקו לך פקודות ויתנו לך מזכורת של אחמד. וכל זה בגלל שאתה חייב כספים והקדוש ברוך הוא גלגל, שעכשיו אתה תבוא ותחזיר לזה שגנבת ממנו בגלגול שעבר, והוא זה שמשפיל אותך והכל מחושב פה על חוט השערה. אתה לא פוחד? אז אמרתי, אז נו, אז מה יהיה? מה תעשו? תגיע איתו לפשרה. תציע לו 10% מהחוב. אם הוא הסכים, נפטרת בשמיים. עכשיו, הוא בלחץ הרי. הוא יבין שזה כסף עבוד. הוא כבר 90% מיואש. מיואש. תבוא, תגיד לו, אני חייב לך 1,000,000 שקלים, נכון? אתה יודע מה מצבי. אני לא בדיוק יכול לשלם את זה. אבל אני מוכן להגיע אתך לפשרה. אני אתן לך 100,000 שקלים ב-20 תשלומים, כל חודש כך וכך, ואתה תכתוב לי שאתה מוכל לי על החוב, על החוב לגמרי. אתה מוכן לקבל? לי עשו כזה תרגיל. אחד היה חייב לי כסף, הרבה כסף. הוא עשק הרבה אנשים. פתאום התברר שאין לו לשלם. חייב מעל 3,000,000 דולר לאנשים, לאברכים פה בארץ. מה עשה? אבא שלו זה עוד מהדור הקודם, לא מהנוכלים. אבא שלו היה לו ספר של החתם סופר בכתב יד. מכר את הספר ב1,400,000 דולר. ספר בכתב ידו של החתם סופר.
אבל אין לשלם 3.5 מיליון, יש רק 1.5 מיליון כמעט. אז צריכים עכשיו לקזז 2 מיליון מכל הנושים. אז הוא מינה את, את הדיין הגדול מנדל שפרן, אחד הדיינים החשובים בעולם, שמנהל את העיזבון הזה, של, של, ש, שיגיע לפשרות עם אנשים, אבל שינסח חוזה שכל מי שמקבל כסף מוכל על השאר. ואלה גאונים אלה, מה עשו? אמרו, תשמע, אתה רוצה לקבל כסף? יש לך עכשיו חלון של כמה ימים, כי אין מספיק לכולם. הראשון שיבוא ויחתום, יקבל רבע ממה שנתן, ומוכל על השאר, אם לא, לא נותנים לו את הכסף. הבנתם? אז מה בן אדם יעשה? מישהו חייב לך 1 מיליון דולר. אומר לך, אתה יודע, הכסף עבוד, אין לך מה לעשות. אומר לך, אני מוכן לתת לך 250,000, בתנאי שתחתום משתה לא תובע אותי ולא עושה שום דבר, ולא... יש מישהו שלא יסכים? אחד שיש לו 100 מיליון, אז לא אכפת לו. אומר, אתה יודע מה הפרינציפ, לא לוקח. אבל אחד שצריך את הכסף לאוכל, אין לו ברירה. איך אומרים באנגלית? כושר בצטינק. כאשר אבל מסריח. אין ברירה, הוא ניקה את עצמו הנוכל הזה. בזכות אבא שלו. זה שקנה ממנו את הספר של החתם סופר. מה עשה איתו? פרק אותו לדפים. מכר אותו במעל 3 מיליון דולר. לדפים, כל דף לחוד. תו ידו של הקדוש, חתם סופר בהונגריה לפני 250 שנה. אז אני אמרתי, אם אני הייתי יודע שהם מוכרים, הם לא גילו שהם מוכרים ספר, הם רק אמרו כך וכך ספר יש. אני, אם הייתי יודע שיש להם כזה ספר, אני הייתי קונה אותו. מביא קבוצה של אנשים, שמים כסף, קונה אותו. אז לפחות מהספר הזה היינו מוציאים את החובות, את מה שהיה חייב. בן אדם מישהו אחר הרוויח פה 2 מיליון דולר. הבנת? כולם נעקצו. ואחד בא ולקח את כל הקופה. אבל לא נורא. בעולם הזה הכל מחושב. מה שעשית לאחרים יעשו לך, הכל מחושב. יש איזה אחד, נוכל אחד, שהיה בניו יורק. הנוכל הזה גם כן היה לוקח כספים, משלם תקופה ואז מפסיק. ואז מתחיל לייאש אותך. מכירים את השיטה? אז יום אחד הוא גנב סכום של כסף לכמה אנשים, הגיע לארץ. בינתיים יש אחד בן דוד שלו שמעדכן אותי מה הוא עושה, הנוכל הזה. הוא אומר לי, הוא הגיע כאן לאחד הערים פה בארץ, הלך לקנות מפעל לעופות. מפעל גדול. עם שוחטים, עם עטיפות, אתם יודעים, ששווקים לכל הארץ, בסופרמרקטים. מפעל שמגלגל מיליונים. הבן אדם עשה עסקה מצוינת. מכרו לו חברה עובדת, רווחית, בכמה מאות אלפי דולרים, זה דבר ששווה מיליונים. הוא אמר, איזה יופי להיות גנב, איזה כיף. זה 200,000, זה 300. הרכבתי לעצמי 1 מיליון דולר של מסכנים. עכשיו אני קונה מפעל לעופות, עוד שנתיים אני אשווה 40 מיליון דולר. בזכותכם, כל הפריירים. רק מה, הוא שכח שיש קדוש ברוך הוא בעולם. אחרי שקנה את המפעל, לא. פתאום הופיעו לו מאפיה רוסית. ולדימיר, אלכס, כל הקוזאקים האלה, עם הקעקועים, עם צלבי קרס, כל השור. באו אליו, אומרים לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אני הבעל הבית החדש. התחילו לצחוק, הרוסים. היום הלכתי פה ברחוב, קיבלתי הלם. הלם, הלכתי בבת ים ברחוב. פעם ראשונה, מהרגע שהגעתי לארץ, שהלכתי ברחוב. לא, אני בדרך כלל אף פעם לא הולך ברחוב. לא באמריקה, לא פה. אבל הילדים שלי שיגעו אותי, תקנה לנו ביצים, שוקולדים, מזרקות, אבי. הלך, אמרו לי, יש לי כאן 100 מטר מכאן חנות ממתקים. הקדוש ברוך הוא רצה שאני אראה את זה. אני הולך ברחוב, פתאום אני רואה חנות, ואני רואה אנשים בלי כיפות, בלי כלום. הבנתי שזו חנות של חילונים, חותכים בשרים. אני מסתכל, אני רואה משהו שם, נראה לי חשוד. מה זה עם רגליים קדימה, רגליים אחורה? פתאום אני רואה כל מיני כתובות ברוסית. אני מתקרב, מה אני רואה? שרימפס, ארנבת, חזיר. על מה עבדה הארץ? הביאו לכאן מאות אלפים מזרע עמלק לטמא לנו את הארץ, להביא עלינו אסון שאין דוגמתו.
אוכלים ארנבות, איך הרב שח צעק לפני 20 שנה בפונוביץ', אוכלי השפנים, כעסו עליו. לא יודע אם הוא ידע מה הוא ניבא. אצלנו פה בארץ מוכרים ארנבות, אני רואה את הרוסי הזה חותך ארנבות, חזירים בחלון, שרימפסים, מה עוד, מי יודע מה עוד הם אוכלים. כל הארץ מלאה בזה. שלא לדבר על המכוני ליווי ועל הבתי בושת וכמה משפחות ארסו. אני נוסע באיזשהו מקום, פתאום אני רואה שלט גדול. אשתך עברה את גיל 50, היא כבר זקנה, תחליף אותה ברוסיה צעירה. שמעתם על השלט הזה או לא? מאמינים לי או לא? אל תאמינו, מה? אל תעשו טובות, הנה אני אראה לכם. גם את הארנבות, אני מצלם, למה? אני יודע, תמיד האפיקורסים ישלחו לי אימיילים. אתה ממציא דברים. אמרתי, אני כל דבר מתעד. יש לי כאן קופסה, מזיז עולמות. צילמתי. למה? לא תאמין, תקבל תמונה. זה באמת דברים שאף אחד לא היה... מי יאמין כזה דבר? שבמדינת היהודים ישימו כזה שלט, כזו עזות פנים. במקום אחר, בן אדם כזה, לא יודע מה היו עושים לו. נראה אותך שם כזה שלט במדינה ערבית. עוד לא תגמור לשים את הדבק, כבר לא יהיה לך יד, וגם לא רגליים לרדת מן הסולם. שומעים? רק פה הכל מותר בשם הדמוקרטיה, בשם השקר הגדול הזה. ליברלים אומרים לבנט, מה אתה גזען נגד גייז? אומר להם, רבותיי, יש לי בכל זאת כיפה על הראש, אמנם אני לא הרב עובדיה, אבל יש לי כיפה על הראש, מה אתם רוצים, שאני אגיד שלהתחתן גבר עם גבר זה מצווה? והם עוד בכלל ככה תמימים, כאילו מה, איך יש לך את החוצפה להגיד שאסור? לא, מה הולך פה? לא יאומן מה שקורה פה, מצנפים פה, עוקרים את כל התורה וכולם שותקים. ומי שכבר בא ומדבר על זה, מי שעכשיו יגיד אסור להתחתן עם גויה, ירמסו אותו פה. בפייסבוק, באינטרנט, איזה תגובות, גזען, חשוך. לא יאומן כי יסופר, שמעו טוב. הנה, ארנבות. קרבת. ארנבות, שרימפסים, צילמתי בחלון. לא יאומן כי אין סופר. אני בשבילי זה שוק. אני, הפעם האחרונה שראיתי חתול תלוי בחרון, זה היה בצ'יינטאון. אני הולך, בפעם הלכתי בצ'יינטאון, פתאום אני מסתכל, רואה, חתול, הם אוכלים חתולים וכלבים. מישהו אמר לי, כשהם הגיעו לארץ, נעלמו כל הכלבים והחתולים בשנה הראשונה. עד שהבינו מה קורה, איפה נעלמים כל הכלבים? שומעים? בכל אופן, טוב, את השלט על הרוסייה צריך לחפש. איך עשו כזה דבר? אני בשוק מזה. בקיצור, אז איפה היינו? אז הנוכל, תודה, הנוכל הופיעו לו ולדימיר ואלכס, המאפיונרים, אמרו לו, חביבי, המפעל הזה משועבד לנו. אנחנו נתנו הלוואה לבעל הביזנס, והוא לא שילם. יש לך כמה ימים לקפל את כל מה שהבאת לכאן ולהסתלק. אומר להם, מה? יש לי ניירות, צ'קים, כתבתי, מה? הכל חוקי, רשמתי את זה על שמי. אומרים לו, מה? את מי זה מעניין? אתה רוצה להיות חי או שאתה רוצה להיות מת? יש לך ילדים, תחשוב על הילדים שלך. כל מה שהנוכל גנב ב-15 שנה באמריקה, ולדימיר ואלכס טיפלו בעניין. מי שלח את ולדימיר אליו? עכשיו אני גם מתערב איתכם שהם לא חייב להם כלום. הקודם, כי אלה לא משאירים אותך חי אם אתה חייב, ואין כזה דבר אצלם חוב. לא עוזבים אותך, אפילו בתוך הקבר חופרים, להוציא אותך משם, תחזיר את הכסף. אלה לא עוזבים אותך לעולם, אלה. אתם יודעים מה זה להתעסק איתם, אלה? שם ירחם.
איי, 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 איי. דיברנו על צניעות. יש עכשיו המון פוליטיקה. מתקרבים לבחירות. העם מפולג לפלגים. אני אומר עצה. תחליט מי שאתה בוחר. תעשה לפי הרב שלך, תעשה לפי השיקול דעת שלך, אבל תיזהר לא ליפול בלשון הרע שם. למה? לפעמים אתה בא לעשות משהו, ובסוף אתה משלם מחיר כבד, כי אפילו לא חשבת. אתן לכם דוגמה. הרב שוודרון זצ"ל סיפר פעם סיפור מזעזע. הוא אומר, היה איזה אבא שהיה לו איזה מטבע ששווה כמה מיליונים. מטבע עתיק. ואבא הזה היה לומד בישיבה, והוא אמר, בכסף של המטבע הזה יום אחד אני אחתן את כל הילדים. אז המטבע מוחבא מתחת לבגדים באחד הארונות. יום אחד האבא והאימא אחרי שנים רבות החליטו לנסוע לחופשה. אמרו, מה נעשה? טוב, נשאיר את הילדים, יש לנו כבר ילדה בת 16 וילד בן 15, הם כבר ישגיחו על הילדים. ניסע לחופשה. נסעו לחופשה. השאירו את שני הגדולים להשגיח על הקטנים. כעבור שבוע הם חוזרים, האבא פותח את הארון, רץ מהר לבדוק איפה המטבע, אין מטבע. הוא רץ לבן שלו, תגיד, אתה ראית בתוך הארון איזה מטבע ככה מזהב? הוא אומר לו, כן. מה איפה זה? הוא אומר, קנינו באיזה מסטיקים. אומר לו, מה? הוא אומר, כן, הם בחור, עצו מסטיקים, חיפשתי, אולי יש כאן כסף, מצאתי מטבע. הלכתי למקולת פה אצל יצחק, וקניתי להם מסטיקים. איך אומרים, המסכן הזה יצא לו כל החופשה מהאף. רץ מהר למקולת בסערה, אדוני, סליחה, אני עם לקוחות, עזוב אותי עכשיו מהלקוחות, הבן שלי היה פה לפני כמה ימים, נתן לך מטבע. מי זה הבן שלך? הבן שלי בא עם הילדים הקטנים, קנה להם פה מסטיקים, סוכריות. אומר, נכון, הבן שלך בא. נו, אז מה הבעיה עם המטבע? אומר לו, איפה המטבע? תן לי אותו. אומר לו, מה זאת אומרת? הוא נתן לי מטבע של 10 שקלים, והחשבון היה 10.5 שקלים, ויתרתי לו על 0.5 שקל. אומר לו, אל תשחק איתי משחקים, אני מזהיר אותך. אל תגיד לי 10 שקלים, איפה המטבע? אומר, אדוני, עכשיו יש אנשים, החנות מלאה בקליינטים. אדוני, היה שם 10 שקלים, אל תספר, שקרן, גנב, תחזיר לי את המטבע. הוא בעצבים עכשיו, בוכה גם, כל החסכונות חיים שלו זה. אומר לו, אדוני, אתה יכול להוציא לי שם רע, אבל אני לא נגעתי בשום מטבע, אני קיבלתי 10 שקלים מהבן שלך. איך אתם קונים פה? זה רוצח, זה... כל הקליינטים נבהלו, יצאו מהחנות. מיד פשטה שמועה בעיר, יצחק מהמקולת, גנב. בירושלים, אף אחד לא בא לקנות אצלו יותר. המסכן הזה שהיה לו עסק מסגשג, סגר את החנות, עבר לעיר אחרת. בינתיים האבא המסכן הזה, 10 שנים אוכל את הלב. יום אחד... הופקים לו בדלת, פותח, רואה איזה אחד עם זקן, כן, צדקה? לא, לא, לא צדקה, אני באתי לקיים מצוות השבת עבדה. עבדה? למי עבדה? עבדה שלך. מוציא קופסה, מוציא מטבע. תסתכל האבא על המטבע, איך זה שיש לך את המטבע? זה מטבע שלי. אומר, נכון, אני באתי להשיב לך אותו. מהר הוא חטף לו את זה מהיד, שלא יתחרץ. אומר לו, אבל איך זה הגיע אליך? אומר, לפני 10 שנים הלכתי ברחוב, פתאום אני רואה 6 ילדים הולכים ברחוב, ילד בן 15, אחד בן 12, אחד בן 10, אחד בן 8, אחד בן 5, הולכים ככה. ואמרו, שמעתי אותם מדברים, שהם הולכים לקנות מסטיקים. והילד היה לו מטבע ביד, ואני מבין בעתיקות, איך שראיתי את המטבע, אמרתי לילד, ילד, ילד, בוא רגע, מה אתה עושה עם המטבע הזה? אומר, אני הולך עכשיו לקנות בזה מסטיקים. אמרתי לו, הנה, קח 10 שקלים, זה מספיק לכל המסטיקים, תן לי את המטבע. הילד הסכים, נתן לי את המטבע. אני נשקנתי את המטבע הזה בבנק, קיבלתי עבורו 3 מיליון דולר, קניתי עסקים, הכנסתי את הילדים שלי לעסקים,
גדלתי מאוד מאוד מאוד, קניתי לכל הילדים שלי דירות, והיום סוף סוף זכיתי לשלם לבנק את כל $3 מיליון. והבנק השיב לי היום את המטבע. ואני כבר לא צריך אותו, מה? אני כבר השתשרתי. ועכשיו באתי לקיים מצוות השבת אבדה. זה הסיפור. אומר הרב שבדרון זצ"ל, אומר, תראה מה זה עולם. מי יענש פה בסיפור הזה? מי יענש פה בסיפור הזה? בעל המכולת, הוא מסכן, הוא הקורבן. אין מה להניש אותו. שילם מחיר ועלו עוול בחפו. זה שעכשיו גזל את המטבע, אמנם עשה שלא כהוגן, אבל עשה תשובה, והשיב את הגזלה, כתוב. אז החזיר את הגזלה. בחייו, אז הוא פטור. והאבא, אין לו לדיין אלא מה שעיניו רואות. האבא אומר, הבן שלו אומר, הלכתי למכולת, נתתי מטבע. לא אמר איזה מטבע. ואבא אמר, בעל המכולת גנב, אז גם האבא כביכול חף מפשע פה. אז אומר הרב שבדרון, אז מי ישלם את המחיר של החורבן הזה, של הטרגדיה הזאת? אמר הרב שבדרון, אנשי ירושלים, הם ישלמו את המחיר. מה זאת אומרת? לשון הרע. יצחק מהמכולת גנב, גנב לילדים מטבע, אתה שומע כזה דבר? זהרו לו ללכת אליו, הוא יגנוב גם לכם. רצחו ושחטו אותו, כל אלה שלא יודעים את הפרטים, שחטו אותו סתם. מוצאים שם רע, לשון הרע, מה שתרצה לקרוא לזה. שומעים? בסופו של דבר, כל השלושה המעורבים בסיפור נקיים. מי משלם את המחיר? העמך הפשוטים חסרי השכל. לפעמים רואים שני גדולי תורה רבים זה עם זה. עניינים של הלכה, פוליטיקה, השקפה, דעות, תקציבים. כל זה זה תורה, מה זה תקציבים? מה זה פוליטיקה? פוליטיקה זה העתיד של הישיבות. פוליטיקה זה חיי העם. פוליטיקה זה מה יקרה עם הערבים מחר. כל זה זה דיני תורה, מה זה פה? מה, בזמן חזל לא היה פוליטיקה? בטח שהיה פוליטיקה. אמנם הפוליטיקה לא הייתה מלוכלכת כמו היום, או היה את הטלוויזיה החילונית השקרית שמלבה את האש ועושה סכסוכים כל הזמן בין אנשים, וגם כבר שהיה איזה בעיה, אף אחד לא ידע ממנה חוץ מאיזה שניים, שלושה אנשים ששמרו על הפה. אבל בסופו של דבר, מה מועיל לך להתחיל לדבר נגד הרב ההוא ונגד הדעה של זה, ואיך הוא חולק על ההוא, ואיך הוא לא שומע על הרב הזה, ומה פה, מה הולך פה, ואיך אתה לא... איך... מה אכפת לך אתה? שקט. אל תכניס את האף שלך בוויכוחים של אנשים גדולים, אפילו אם הם לא באמת גדולים. מה זה עניינך אתה? מה יצא לך מהדיבורים האלה? הרי אתה באמת לא יכול להשפיע. אתה סך הכל כל אחד. מה תשפיע עכשיו כל הדיבורים האלה? מה יעזרו? אדם צריך לשמור על הפה שלו. צריך לשמור על הפה, זה לא צחוק. זה מה שקורה היום. מפטפטים, מפטפטים, מפטפטים. בסוף אף אחד לא ינקה מן הדין. טוב, ניתן כמה דקות, יש לנו בדיוק 5 דקות לשאלות, בבקשה. יש כאן שאלות, כל נושא, לא אכפת לי איזה. לא דיברנו על זה, הנושא הזה. הכנסנו לעניינים אחרים, כי הוא אמר פה צניעות, והרגשתי שזה יותר דחוף. אני אענה לך לשאלה הזאת. כתוב בתורה שהזקנים, ככל שהם מזדקנים יותר, תלמידי חכמים, מחכימים יותר. והעמי הארצות נהיים יותר טיפשים. ורואים את זה במציאות היום. שאנשים מגיעים לגיל מסוים, אם אין בהם תורה, הם מתחילים לדבר שטויות ולהתנהג כמו תינוקות. והם כבר אין להם קורדינציה והם לא מתפקדים. לעומת זאת, החכמים, בני 100, חדים כמו סכין. תראו, הרב ווזנר, קרוב ל-100. רב שטיינמן, מעל 100. רב אלישיב היה 102. הרב עובדיה 93, הרב קרליץ 90, כל גדולי הדור חדים כמו סכין, כל יום מגיעים להם סוגיות של חיים ומוות או של מיליונים של דולרים, חדים כמו סכין, בחמש דקות עונים תשובות. היום תביא לאחד שכבר בן 90 חילוני לדבר איתו על הדברים האלה, הוא בכלל לא מבין, לא תופס מה אתה מדבר איתו בכלל. מה הסיבה? כי המוח של האדם הוא כמו שריר. כשאתה מתאמן, השריר נשאר בסדר. ברגע שאתה עוזב את השריר, הוא מתנוון. אם אדם שכב בקומה לא עלינו כמה שנים, גם כשהוא פותח את העיניים, לוקח חודשים להחזיר אותו למצב שהוא יכול להתיישב במיטה.
הוא לא יכול להתיישב, הוא לא יכול, אין לו שרירי בטן, אין לו שרירים ביד, לא יכול להזיז, הוא לא יכול להרים את היד. כל הגוף שלו מנוון, כי הוא לא זז. אנחנו שזזים ועושים פעילות, אז יש לנו את הכוח להמשיך. אם לא, השריר שלך נהיה בצקת, כלום, לא יכול לזוז, כמו מים. אין לו כוח, אתה לא יכול להרים חצי קילו. אותו דבר המוח, אם המוח לא חושב, הוא מתנוון. זה מה שקרה בדור הזה. המציאו מחשבים, מחשבי כיס, בבתי ספר, אף אחד כבר לא חושב. ילדים כבר לא יודעים חשבון. הכל, פעם הכל היו עושים בראש, אין ברירה, חייבים, לא היה מחשב. כשאני הייתי ילד לא היה מחשבים. מי הכניס מחשב לכיתה? בשלב יותר מאוחר התחילו להכניס מחשבי כיס. בהתחלה הכל הייתה מחשב, כולם היו יודעים, לוח הכפל בעל פה, שברים, כל מיני שבר עשרוני. היינו יודעים, שורש, היינו יודעים לחשב. אתה בא היום לאמריקה, תנסו את זה. תשאל כל אמריקאי שאלה פשוטה בחשבון, אף אחד לא יודע כלום. תגיד לו, היי, מיסטר ג'ונס, כמה זה 7x9? תסתכל עליך ככה, עד מחרתיים. אני אספר לכם סיפור, איך אומרים, נגמור בטעם טוב. כשאני הגעתי לאמריקה, איך שנחתתי, אני חושב עכשיו מה אני אעשה, איפה אני אמצא עבודה, אמרו לי, היה זה, ראיתי אחד לבוש בבגדים של צבאי, ארגנטינאי אחד, צל, באתי אליו, התיידדתי איתו, הוא היה מאמר על סוסים, מרוצי סוסים, וזה שהתארחתי אצלו בבית גם היה אוהב לאמר על מרוצי סוסים, אז כל המשוגעים למיניהם עומדים באיזה מקום על מסך מראים מרוץ של סוסים, וכולם צועקים כאילו שהסוסים שומעים אותם, בטלוויזיה, מסך ענק, גו גו, ככה צועקים, בסוף מישהו מנצח, אחד בא, לוקח את הכסף, הימורים. אני ראיתי את ההוא עם חליפה של צבאים, אמרתי לו, אולי אתה צריך מישהו שפועל משהו? הוא אומר, לא, עבודה על הפנים, אין פרנסה. 5 דקות אחרי הוא הלך לקנות קפה בחנות הסמוכה, היי, מוצ'אצ'ו, מצאתי לך עבודה בו. מכניס אותי לבייגל סטור הסמוך, יהודיה קטנטונת כזאת נשואה לגוי. אני נכנס, שואל אותי, אתה יודע לעבוד על הקופה? ישראלי, בן 21, נכנס יומיים באמריקה, מכניסים אותו לחנות, מה אומר? בטח, אוף קורס, אני אומר לו. עכשיו תבינו, אני לא יודע איך נראה עם המטבעות האמריקאים בכלל. אני רק יודע שטרות, לא ראיתי אף פעם מטבעות. אומר לי, אתה יודע לעבוד על קופה? ממתי עבדתי על קופה? לא מבין כלום בקופה. אז אמרתי לו, אוף קורס. הוא אומר לי, טוב, $5 לשעה, תתחיל. עכשיו אני עומד שם, אני צריך, עכשיו עומדים אנשים, אני צריך לעבוד על הקופה. אין לי מושג עכשיו איך לוחצים, כלום. הייתה שם איזה נערה איירישית כזאת, אמריקאית כזאת. אני אומר לה, תגידי, מה זה זה, מה זה זה? מסתכלת עליי, כאילו, מה, אתה לא יודע לעבוד על הקופה? אני ראיתי שבסוף, אחרי כל הלחיצות שלה, היא לוחצת על איזה כפתור צהוב והקופה נפתחת. אמרתי, אוקיי, עכשיו לפחות אני יודע איך פותחים את הקופה, שלא יהיה בושות. עכשיו הם מראים לי, אתה רואה, מכינים פה בייגל עם חמאה, מכינים פה בייגל עם גבינה, בייגל עם זה, מחירים הכל על הקיר. קפה, 60 סנט, קפה כזה, 90 סנט, כזה ככה, זה תוספת, עוד... מראה לי על ה... בסדר, אז קלטתי. אז אומרת, הנה, הקליינט הבא הוא שלך. מזל, אני באתי מהארץ, פה ידעו חשבון אז, באותם ימים. עכשיו אומר לי הבן אדם, תכין לי בייגל עם טונה, תכין לי בייגל עם גבינה, תכין לי שתי שתייה. עכשיו אני בזמן שחותך את הבייגל, אם מסתכל, 3.69, 4.20, 1.50, 90 אגורות, אני בראש כבר עושה את כל החשבון. עכשיו אני רואה את השתייה, אני מסתכל, קולה, דולר, זה טוב, אני כבר את כל החשבון עשיתי בראש, אני בא, מכין לו, שם לו הכל בסקית, לוחץ על הכפתור הצהוב, אומר לו, 9.69. אז הוא נותן לי, אני יודע להחזיר לו עודף, כי אמרתי לה, מה זה זה 5 סנט, מה זה זה 10 סנט, מה זה זה סנט אחד, עשיתי צ'ק צ'ק, אני נותן לו. לא עברו 20 דקות, פתאום הגוי הזה, הבוב הזה יצא, אני לא אשכח את הפרצות שלה, עברו 25 שנה. יצא בסערה מהתנור, איפה שהוא הופה את הבגלים בפנים, ככה בא אליי, תופס אותי ככה, אני בכיסים, open your pocket, פתח את הכיסים.
מזל, הייתי תפרן. היה לי כלום בכיסים. איך אומרים, זה לא תמיד טוב להיות עשיר. איך היה לי עכשיו זה 200 דולר בכיס? זה היה הסוף שלי שם. הוא בודק לי בכיסים, אין לי כסף. אומר לי, איפה הכסף? אני אומר לו, איזה כסף? שאתה גונב. אמרתי לו, חס וחלילה, למה גונב? הוא אומר, מה זה אתה לוחץ על הצהוב ככה, אתה לא מדפיס? אמרתי לו, מה אני צריך להדפיס? אני עושה הכל בראש. הוא אומר לי, מה? איך אתה עושה בראש? אמרתי לו, מה הבעיה? מה, אתה לא מאמין? אומר, כן, תגיד לי, בגל עם חמה, בגל עם גבינה, בגל עם טונה וקוס שתייה, כמה זה? מה, עשיתי את החשבון? אני אומר לו את החשבון. עכשיו הוא עם המחשב לא יודע לעשות. הם לא יודעים חשבון, מדהים עד היום. לא יודעים חשבון, אנשים בוגרי אוניברסיטה. עושה ככה, מחשב, רגע, רגע, מוחק עוד פעם, בסוף הוא אומר, אתה צודק. מסתכל עליי, כאילו ראה את הגאון מווילנה. עמום. אומר לה, יהודיה, it's the Jewish mind. אומר לה, נהיה החבר שלי, אומר לי, תשמע, אבל אתה לא יכול ככה לפתוח את הקופה, אני צריך לדעת בסוף היום מה מכרנו. לאט לאט לא היה לי ברירה, כבר לא היה נעים לו מני. הוא בא אליי בהתקפה, איך אומרים? הוא היה חייב, ראה שאני לא מבין בעבוד על הקופה. אבל ירד ממני, וככה התחלתי את הקריירה שלי לאמריקה בגיל 21. מה? זה מרקן על הממשלה, אם היה תופס אותו מרקן. שמה זה לא כמו פה. מס הכנסה בודקים את הקופה. זה רק פה באים בודקים לך את הקופה, אל תפחד. שם אין כאלה דברים. אז השיר יש להם פה סיוטים. אל תדאג, אל תדאג. שם זה עולם אחר, זה לא אותו דבר כמו פה. אבל ברוך השם. טוב, יש שאלה אחרונה להיום. ציונות, אין יותר כזה דבר ציונות. שהקימו פה את המדינה הקומוניסטים לפני קום המדינה, הייתה תנועה ציונית, בן גוריון, הקומוניסטים, ג'פוטינסקי, הליכוד, כל אלה, לאט לאט התהוו פה תנועות ציוניות. היום אחרי 60-70 שנה, אף חילוני בכלל אין לו מושג מה זה ציונות. תשאל איזה חילוני שאתה רוצה, תסביר לי מה זה ציונות, אין לו מושג בכלל מה זה. לכן כל הצעקות של החסידים, סאטמר, ציוינים, ציוינים, כל חסיד סאטמר שמטלפן לי, אני שומע הרצאות שלך, ברוך השם התחזקתי מאוד, ואני כל הזמן אומר, מעניין כמה שניות ייקח, עד שהוא ישאל אותי, what do you think about the ציוינים? מה אתה חושב על הציונים? ולא עובר 10 שניות, שאלה שנייה, מקסימום שלישית, אז תגיד, מה אתה חושב על הציוינים? אם אני אגיד לו, אני באדם, מיד דממה. אבל אם אני אגיד לו, לא, אני נגד, אני הגיבור שלו. אני, אבל בראש שלי, אני כבר היום אומר להם, מה, איזה ציונים יש? יש שומרי מצוות, ויש חילונים שנולדו, לא יודעים כלום, מה? לא יודעים תורה, לא יודעים כלום. אין שום קשר לציונות, מה? אין יותר את הקומוניסטים שהיו פעם. פנקס אדום, רוסיה, מושבים, קיבוצים, כל זה הדברים האלה פשטו רגל מזמן כבר, מה? יש היום שומרי מצוות ואינם שומרי מצוות, וזהו. אין שום דבר. אז מה זה ציונים? אין כזה דבר, סתם מבלבלים את המוח. וחוץ מזה, גם אם היה ציונים היום, עכשיו כבר יש מדינה, 7 מיליון יהודים גרים פה. זה כבר מציאות, מה? בנו פה בניינים, מאות, אלפי מיליארדי דולרים. בניינים, בנו פה צבא, בנו פה כבישים, עשו פה מדינה יותר מתפתחת מכל מדינה אחרת בעולם. מה הם מציעים? שיביאו את זה לחמאס? מה הם מציעים? מה ההצעה שלהם? אסור לנו היה להיות כאן. אסור להתגרות בגויים. בסדר, טעינו. התגרנו בגויים, בנו, היינו אחרי שואה, לא היה לנו איפה להיות. עברנו על דברי הגמרא על השבועות. נגיד שהם צודקים. אבל היום כבר עברו 60 שנה, זה דור שלישי כבר. זה מציאות בשטח, הקדוש ברוך הוא ישלים עם המצב. כל החיים של הבן אדם, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אי אפשר להחזיר את הגלגל עכשיו 60 שנה אחורה, וכל מה שבנו פה והביאו לכאן מיליוני יהודים, להגיד, טוב, טוב, אולי באמת נעשה תשובה. נחזיר את המדינה ל-20 ערבים שגרו פה. קחו, בואו, אחמד, בואו, קח את תל אביב, בואו, קח, תראה איזה מגדלים פה, בבורסה. קחו הכל, הנה. מה הם מציעים? אני לא מבין, מה הם ממשיכים לצוק עם הדבר הזה? מה, מה נגיע עם זה?
נכון שבהתחלה הם היו רשעים והיו שונאי תורה ורצו להקים הכל לפי החוקים של הגויים, הכל נכון. אבל זה היה אז. היום זה כבר הנכדים שלהם. מה הנכד שלו מבין עכשיו? נכד של בן גוריון מבין עכשיו משהו מהחיים שלו, ממה שסבא שלו ידע? כלום הוא לא מבין. ולכן כל הדבר הזה זה סתם ויכוח חסר טעם. אין יותר ציונות, וגם אם היה, זה אין מה לעשות יותר. זה מציאות בעולם. אנחנו כאן על מנת להישאר. עכשיו השאלה, איך מחזירים את כל העם בתשובה? עוד שאלה לפני שהולכים? אתה ערב באותו. יש לי עכשיו כמה נסיעות. אנחנו נבוא אליך, למונטי. לאיסטנבול, לצ'ילה, לארגנטינה, לכל מיני מקומות, ואז אולי נבוא לעוד סיבוב בעזרת השם. היום כבר לא צריכים, אני באמת לא צריך להיות פה היום. הנה, אני לא חי פה, והדיסקים וההרצאות מתפזרים כמעט בכל בית עכשיו. אבל אמרו שאסור, אי אפשר לעזוב את הארץ. מי שחי פה אסור לו לעזוב את הארץ, אתה צודק. אני שעזבתי את הארץ, אם היית שואל אותי אז מה זה שולחן ערוך, הייתי חושב שזה ספר בישול. הבנת? אבל אתה כבר יודע מה זה, ושם כתוב שאסור לעזוב את הארץ, כן? מה? כבר הרב, רציתי לשאול, מה עושים במקרה שיש התנגשות בין פרנסה ללימוד תורה, בצורה שאתה לומד למשל כל יום בכולל, אבל מבחינת פרנסה... תראה, קודם כל, פרנסה יכולה להיות קשה גם אם אתה לא לומד בכולל. יש המון פועלים שעובדים ואין להם לשלם לאוכל. אז הפרנסה זה לא בגלל שאתה בכולל, אלא הפרנסה זה בגלל שהשם מנסה אותך כרגע בפרנסה מסיבות כלשהם. אז קודם כל, בענייני פרנסה, בין בזה כולל, בין באתה עובד, בין באתה מובטל, קודם כל, בן אדם צריך להתחזק באמונה ובביטחון. ככל שהאמונה שלו והביטחון בהשם עולה, ככה פרנסתו יותר בקלות, יותר ברווח. כמה שהוא דואג על העתיד יותר, להשם אין חשק לעזור לו. כי אתה לא בוטח בי, מה אני אעזור לך? תפתח בי, תראה, אני עושה בשבילך הכל. הרי כתוב מפורש, פתח לי פתח כפתחו של מאחד, אפתח לך כפתחו, תעשה את הצעד לקראתי. תראה שאתה בוטח בי, מה אתה כל הזמן חוסך ודואג? מה אתה משאיר מן למחר? היום יש לך מה לאכול, מחר יהיה לך מה לאכול. מי שיש לו מה לאכול היום ודואג מה נאכל מחר, הרי זה מקטני אמונה, גברה מפורשת. אין לו אמונה בהשם. מה אתה כל הזמן? תוכניות חיסכון, דואג, מה יהיה עוד 7 שנים שנצטרך לתן את הילדים? מי בכלל אמר לך שיהיה עולם עוד 7 שנים? סיכוי גדול מאוד שלא יהיה עולם בכלל. הכל פה ייגמר. מה אתה יודע בכלל מה יהיה? כבר בוא נה... הילד שלי בן 3, כבוד הרב, אני רוצה לעשות לו תוכנית חיסכון. אולי כבר עד שהוא יהיה בן 20, הוא יתחתן בת של המיליארדר הגדול. מה אתה עכשיו חוסך לו כספים? אולי יבוא לו שידוך, פתאום יהיה עשיר. מה? מה, חסר דרכים להשם? מה אתה כבר דואג מעכשיו? עכשיו צריכים כסף להיום, למיום, למחר. מה אתה דואג על עוד 7 שנים, 10 שנים? אנשים אין להם אמונה בהשם, כוחי ועוצם ידי. צריך תוכניות פה ותוכניות שם, ועובד עבודה נוספת, מה יהיה עוד 7 שנים? מה אתה דואג? עכשיו יש לך מה לאכול, עכשיו אתה צריך, אחד בא לרב בן ציון אבא שאול, אומר לו כבוד הרב, מה? למה אתה לא חי פה? אני יש לי סיבות למה אני לא חי פה, מבטיח לך שהן מוצדקות. אם אני עכשיו אסביר לך אקח רבע שעה, חבל הזמן. אני רוצה לשאול אותך. רגע, אני עוד עונה לו עדיין. אז הרב בן ציון אבא שאול אחד בא אליו, אומר לו כבוד הרב, אם אני אקח 3 ימים הפסקה מהישיבה, יהיה לי כסף ללמוד 3 חודשים, הציעו לי עבודה. לכאורה יופי של עסקה. 3 ימים הפסקה, 3 חודשים תלמד בנחת. כדאי, לא? להקריב 3, לקבל 90. אמר לו, הרב בן ציון, אין היתר. אומר לו, אז מה, כבוד הרב, אני לא יכול לקחת את העבודה? אומר לו, לא. אומר לו, היום יש לך מה לאכול להיום? אומר לו, כן. אומר לו, אז איזה היתר יש לך לעזוב את התורה? אתה הרי בן תורה, לא? אתה לא בעל הבית. אתה בן תורה. קיבלת את עצמך להיות בן תורה, נכון? להיום יש לך מה לאכול, כן. אז עד 22:00 אתה יכול ללמוד תורה, נכון? מה יהיה מחר בבוקר? זה יום חדש. תשאיר משהו גם להשם. מה אתה דואג על מחר? אומר לו, אבל כבוד הרב, אני, איך אומרים, חכם רואה את הנולד. איזו החכם הרואה את הנולד? אומר לו, לא בענייני תורה. עכשיו מחלקים לך יהלומים. אתה עוזב אותם כדי לדעת, ללכת לאסוף חתיכת כסף? יש לך עכשיו יהלומים. מאיפה אתה יודע? אולי לא תחיה מחר בכלל. עכשיו אתה יכול לעשות עוד כמה אלפי מצוות וזה ביד שלך. אתה דואג על מחר? אני רק רוצה לסכם במשפט אחד. רק את המשפט הזה תזכרו מהערב הזה שווה לי.
אבל באמת תשננו אותו כל יום, כל יום בחיים. תזכרו, הרבה אנשים לא חושבים על זה. זה פשוט מאוד, אבל לא חושבים על זה. תחשוב, אני מקריב מהתאוות שלי, מהרצונות שלי, מכל הדמיונות שלי, מכל החשק שלי לעשות כל מיני דברים, אני מוותר עליהם, אני מקריב כדי להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, כדי ללמוד תורה, כדי להיות ישר, כדי להיות צדיק, זה מה שאני עושה. האם ייתכן שעבור זה שאני מקריב ומשתדל להתקרב להשם וללמוד תורה, הייתכן שבגלל זה השם יעניש אותי ויקח לי את האוכל שלי ושל הילדים שלי שאני רב ללחם? ייתכן כזה דבר? השם שמאכיל רוצחים מהחמאס, מאכיל הודים משתחווים לפרה, מאכיל סוטי מין, מאכיל נאצים, מאכיל רודנים שרצחו מיליונים, ואני שמקריב את חיי למען השם, הם יהיה להם מה לאכול כמו חזירים יום ולילה, ואני ערב ללחם? זה מה שאתה צריך תמיד, כל יום תזכיר לך את זה, תכתוב את זה על הלוח. הייתכן שאני עכשיו, יש שני דרכים לפניי, ללכת לעבוד ולבזבז את החיים שלי בשטויות, ברחובות, או לשבת ולעמול בתורה ולהיות תלמיד חכם צדיק, שהתורה גם עושה אותך אדם הרבה יותר טוב, היא מעדנת אותך, היא מבארת מתוכך את כל הרע, את כל הכעס, את כל הגאווה, המידות המושחתות, העצלות, אתה הופך לבין, ממדרגת חלאה למדרגת מלאך. אם היית חלאה, לא כולם חלאות, יש אנשים באופן טבעי הם טובים, אבל אם היית, אני ראיתי חלאות, חלאות המין האנושי, שהתחילו ללמוד תורה ואחרי שנתיים נהיו מלאכים. יש איזה אחד, סידרו לו שידוך עם אחד שזכיתי להחזיר אותה בתשובה, צדיקה כזו, עדינת נפש, משהו משהו של בחורה, ובן אדם שחצן, גפתן, מזלזל באנשים, כל דבר מתווכח, ממש לא נעים לשבת לידו דקה. אמרתי, איך עשו כזה עוולה? איך מסדרים כזה שידוך? אבל מה אני אעשה? היה מעורבים בזה גם רבנים אחרים, שתקתי. לא עברו שנתיים, הבן אדם עבד על עצמו, צדיק גמור. עמל בתורה 13-14 שעות ביום, עוד הולך עובד 3 שעות לפרנסתו. זקן, יישוב הדעת, שמירת העיניים, מקווה כל יום, איזה נעים הליכות. אני אומר לעצמי, זה לא ייתכן שזה אותו בן אדם. לא ייתכן, מה זה? תוך שנתיים נהיה מלאך, השם ראה מה שאנחנו לא ראינו. הוא ראה שהבן אדם הזה, אמנם כרגע באותו זמן של השידוך, הוא היה חלאה גדולה, אבל השם כבר ראה שהוא קיבל על עצמו לעבוד על המידות. השם ראה את זה. הנה עובדה שזה שינוך מושלם. יש להם שלום בית והכל. לא עשירים, אבל חיים בצורה כמו שצריך. כמו שצריך לפי הדת. אז ממה למה אתם רואים פה? תמיד תזכרו, לא ייתכן שאני יפסיד בזה שאני עושה את רצון השם. כל פעם. לא ייתכן. ועכשיו אתה רואה שאתה מפסיד, אין מה ללחץ. אני בניסיון. השם נתן לאברהם את יצחק אחרי 99 שנים, הבטחות, עוגמת נפש, נתן לו יהלום, ועכשיו אומר לו בוא נשחט אותו. אברהם רץ, מה אתה דואג? מה, השם יעשה משהו נגדך? אין, בסופו של דבר, בלונגרן, בסופו של דבר, אחרי כל המאמורות, אחרי מה שנראה כהפסדים, אחרי נראה שקיבלת מחלה, ואתה סובל, וקשה לך, ואלה הרשעים חוגגים, ואתה אין לך בקושי מה לאכול. מה אתה דואג? איך אומרים החילונים? נסיים במשפט חילוני. אם הייתי יכול, הייתי מוסיף אותו לפרקי אבות. מה הוא? צוחק מי שצוחק אחרון. זוכרים את המשפט הזה? מה אכפת לך מי צוחק באמצע? צוחק מי שצוחק אחרון, שנגיע ליום הדין, ואז תראה את השכר הענק שלך. תגיד, איזה שטויות, בזבזתי להשם זמן. קשה לי פה, קשה לי שם, אני רוצה להחליף מכונית. סתם דברים, בסדר, נו מה? אז קצת קשה. אז אין לך חימום בבית. נו, אז קצת קר, אז מה? אז יש סמיכת כזה. אז הנעליים שלך לא צו השעה.
אז מה, מה אתה, התורה היא מחפרת על הכל. מי ששקוע בתורה, הוא לא יודע מה זה סבל. אני אומר לכם, בן אדם ששקוע בתורה, הוא לא מרגיש סבל. אפילו הוא חולה, יש לו בעיות, יש לו צרות, יש לו כל מיני דברים, הוא לא מרגיש את זה. ברגע שהוא לא מחובר לתורה, כל דבר הכי קטן הורג אותו. הביאו לו איזה שולחן רעית שהוא קנה בחנות, בטעות הסבל עשה איזה סריטונת קטנה, חודש הוא לא יושן בלילה מרוב הצבים. הראש שלו על הסריטה. הרב שטיימן אכפת לו אם יש לו סריטה על השולחן, ראיתם את הבית שלו? העשירים מתחננים להחליף לו את כל הבית. מתחננים. היה אצלי אחד במונסי, זה ישראלי אחד מבני ברק שיש לו חברה לשיפוצים. הוא אומר, באתי לבית של רב חיים קנייבסקי. אמרתי לנכד שלו, יש לכם מולד, מולד, עובש. עובש בקירות, זה מסכנה, זה לא בריא. תנו לי בבקשה את הזכות, אני אחליף כאן הכל על חשבוני. אתם לא תרגישו, קצת קצת, מטר, עוד מטר, לא תרגישו שאני פה. אני מביא את הבן שלי עם פועל, ישבור, יסדר, ישבור, יסדר, יסגור. הכל עליי. אומר לו הנכד, עשה טוב, אל תסבך אותי עם סבא שלי. הוא מתעצבן שמציעים לו כאלה דברים. שונא מתנות, יחיה, עזוב אותי, לא רוצה, אל תסדר, השולחן, הכיסא הזה, מה, הוא לא, אפשר לשבת עליו, אפשר. אבל הוא, כבוד הרב, זה מלפני 60 שנה, זה בזמן המנדט. הוא אומר, מה, אבל הכיסא אפשר לשבת עליו, אז מה הבעיה, אני לא מבין, מה, הם לא מבינים בכלל מה אתה רוצה. כשאתה שקוע בתורה, ההבל הבלים נהיה כלום. כשאתה שקוע בהבל, כל טיפשות הכי גדולה זה עניין של חיים ומוות. הוא הולך לחתונה, הוא נסע 5 דקות, אוי, שכחתי לשים בוסם. חוזר הביתה, עולה 3 קומות, אין לו מעלית. קורא לעצמו בן תורה. נו, מה אתה? אתה חי באמת או שאתה חי בדמיונות? סובב רגע שם. יפה מאוד. טוב, סיימנו להיום. איך בנות מתחילות לחזור בתשובה? כל בן אדם שאתם רוצים שיתחיל לחזור בתשובה, שלב ראשון, ואני לא צוחק, 100% רציני, סרט תורה ומדע. הסרט הזה, מי שרואה אותו, לא יהיה לו יותר לעולם ספקות על האמת. עכשיו, אם הוא חזר לבד מלראות את האמת, טוב מאוד. לא חזרה. עוברים לשלב ב'. שלב ב' זה ניתוח לב פתוח. יש דיסק, מסילת ישרים. 26 הרצאות, תכלית החיים, מוסר חוצב ערים. בן אדם שומע את זה, מתחיל לפקוט. ולא רק יהודים, גם גויים בוכים. ואומרים, אני רוצה להתגייר, שמעתי את הדיסק הזה, אני... עכשיו הבנתי שכל החיים שלי זה בלוף, תעזור לי להתגייר. לא שואל, התורה אמת, לא אמת. שמע, מסילת ישרים הגוי, אומר, אצלנו אין את הדברים האלה. תעזור לי להתגייר. אז אם הגויה רוצה להתגייר, למה היהודיה לא תרצה? חוץ מזה, גם היום בדור הזה צריך מאוד לשחד את הילדים בכסף, שישמעו שיעורי מוסר ותורה, אין ברירה. אנשים שהילדים שלהם מדרדרים והם לא מחוברים, לא מתפללים, לא לומדים, לא כלום. תן לו הרבה כסף, תיקח הלוואה מצידי מהבנק. תגיד לו, הנה יש כאן 26 הרצאות, אני נותן לך 100 שקלים על כל הרצאה. שב, תשמע איתי את זה ביחד. ואז אתה תראה שהדברים מתחילים להשפיע עליו. למה? אפילו אם הוא לא מתכנן. דברים נכנסים לתוך הלב ומתחילים לשנות אותו, אין מה, לא יעזור כלום. מתחיל להיות לו איסורי מצפון, פתאום הוא מבין איזה כפוי טובה הוא, פתאום נכנס לו פחד מהעבירות, פתאום הוא מתחיל להבין, רגע, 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 אם אני אמשיך ככה אני אבוד, אני נתתי את זה לנער בן 19, מהרגע שהוא שמע את זה הוא כבר מדבר אחרת לגמרי, לפני זה הכל היה מזלזל, לא אכפת לו, עושה צחוק מכל דבר, פתאום הוא אומר, אני יודע שאני חייב לעשות שינוי בחיי, אני יודע, אני יודע, אני יודע, אני יודע, אני יודע, הוא כל הזמן מדבר על זה שאני חייב להשתנות. עוד הוא לא השתנה, קצת הוא השתנה, אבל הוא השתנה, למה? כי הוא כבר הבין, נכנס לו הזרע בתוך הראש. אני חייב להשתנות. איך הוא חייב להשתנות? כי הוא שמע, לאן פניו מועדות, מה זה פה? מה אתה חושב בעולם הזה? זה פיקניק, תעשה מה שאתה רוצה ובסוף תתפטר מהדין? אין כזה דבר.
אין דבר אחד בחיים שהוא בא בחינם. חמצן הוא לא בחינם. קיבלת אותו עבור מטרה. מים זה לא בחינם. אוכל זה לא בחינם. בית זה לא בחינם, במיוחד אם הוא מפואר וגדול. מכונית זה לא בחינם. בגדים זה לא בחינם. מגישים לך זה חשבון. נתנו לך את זה, בוא נראה מה עשית עם זה. מצוות או עבירות? מצוות, אומרים יופי, עשית את מה שהיית אמור לעשות. אני נותן לך כסף ללכת לקנות לנו אוכל לשבת, אתה הולך קונה סמים? אבא שלך נותן לך כסף, לך לשוק, תביא לנו אוכל לשבת. הוא מגיע, חוזר בכיסים ריקים שעה לפני שבת. איפה היית? טיפש. הייתי בחוף הים, מישהו נתן לי איזה משהו. נו, אז מה? מה אחד כזה? נתנו לך כסף בשטויות? נתנו לך כסף, ועכשיו שואלים אותך מה עשית בכסף. גזלת והשתמשת בכסף לתעבוד ולשטויות? עכשיו יוציאו את זה ממך בכאבים איומים. מה חשבת? אנשים חושבים שזה הפקרות פה. מי שקצת יקרא ספרי מוסר רציניים, ראשית חוכמה, כמה ספרים רציניים, מה זה, מה חומרת הדין? השתגע. תגיד, מה, אני בכלל בדמיונות, אני עוד חושב אני צדיק, העיקר גידלתי זקן. חביבי, העולם הזה זה לא מועדון חברים. באת לכאן, אדם לעמל יולד. אין זמן לכדורגל, לשטויות, לטיולים, לגלישה בים. כל הדברים האלה מסיטים אותך מהקדוש ברוך הוא ומהמשימה האמיתית שלך בחיים. ככל שתימשך אחרי השטויות יותר ואחרי האכילה והתאווה והמסיבות ומסיבת יום הולדת וברית מילה פה ובר מצווה שם וחתונה שם, כל החיים שלך אתה במסיבה אחת גדולה. ואין בך בסוף לא תורה, לא דרך ארץ, לא יראת שמיים, לא כלום. אתה מגיע ליום הדין, איזה שוק, שוק חיים. איך האחים של יוסף שפתאום הבינו שזה יוסף? הבינו שהם טעו בכל המהלך, לא יכלו לדבר מילה, קפאו, נבהלו מפניו, בהלה חזה אותם, לא יכלו, המילים לא יוצאות מהפה. יש איזו סגולה בסוף התפילה שכותבים לך בסידורים פסוקים שמתחילים באות הראשונה של האות של השם שלך, מסתיימים באות האחרונה. למה? שביום הדין מרוב פחד שישאלו אותך מה שמך, לא תוכל לענות מרוב בעלה. אם תעשה את הסגולה הזאת, לפחות לא תתבזה. תגיד, קוראים לי יוסף בן דוד, יצחק בן אברהם. את השם שלך לא תוכל להגיד מרוב הפחד. שומעים? זה מדהים, מדהים, ממש מדהים. אומרים לך, חביבי, אתה תראה מה חומרת הדין, אז אתה תבין. יש כאן איזה אחד שהיה עבריין לשעבר, ומת פעמיים מוות קליני. לא פעם אחת, פעמיים. היה עבריין, דקרו לו, הכניסו לו כזה סכין ישר באמצע הלב. ונשאר בחיים. ואחרי 3 חודשים יצא מהבית חולים, ומה קרה איתו בסוף? חזר בתשובה ועשה קלטת. אבי חג'אני, שמעתם עליו? פעמיים מת, לא פעם אחת. פעם הראשונה עדיין זייף, בפעם השנייה הבין כבר, נגמר המשחקים. שלישית גלידה. חזר בתשובה, חביבי. אבל מה, כמה אנשים יש להם את הזכות הזאת? כמה, מה? מה זה, מה, ייקחו אותך ויחזירו אותך, מה זה פה? אלא מה, אני צריך להתעורר, להתעורר. לא להתעסק בשטויות. אני אומר לכם, יש פה הרבה אנשים בארץ שהם שומרי מצוות מצד אחד, תפילה, באים 3 פעמים, הכל משתדלים, אבל הם בתוך ההווי החילוני. לא השתנו, הם נשארו חילונים עם כמה סממנים דתיים. אז איך מחזקים את האמונה? חייבים תורה, מוסר, כל יום, ולשנות את הסביבה. להחליף חברים, להתרחק מקרובי משפחה שהם אנשי שקר, שהם אנשי הכפירה, שמפיצים כפירה סביבם, שמדברים כל הזמן על שטויות, שכל מה שתשמע מהם זה איזה שחקן, איזה אחמד בן מוסה שיודע לבעוט בכדור. מה זה ייתן לי בחיים? זה שישב הדוד הזה ליד הילדים שלי ויהרוס לי גם את הילדים? בא אליך עם כל החולצה שלו פתוחה, עם השרשרת שלו, עם המטבע מהסיפור, כן? של $3 מיליון, ככה, כל החולצה של... אמרתי לכם, הלכתי 100 מטר ברחוב, אני חצי חולה כבר.
בזמן שהלכתי, יש שם איזה בית קפה, אני רואה איזה אחד יושב, כל החזה שלו פתוח. איזה וסט היה לו. כמו בחוף הים, שב ברחוב לאנשים. בהמה עדיפה עליו. אמרתי לעצמי, איך בן אדם מדרדר לכזה שפל? הוא יושב בפגישה עם אנשים, כל הבטן שלו והשערות של החזה שלו, הכל פתוח. מה? אמרתי לעצמי, מה הולך פה בעולם הזה? מה הולך? לא התאוששתי ממנו, נתקלתי בארנבים. איי, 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 חזק וברוך, תהיו בריאים, כל טוב, ברכה והצלחה, נתראה בעתיד, כל טוב.